פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת תזריע מצורע שנת תשפ"ג פרשיות מחוברות שעוסקות רובם ככולם בענייני צרעת. התורה הקדושה בשני הפרשיות שנקרא בשבת זו עוסקת בשלושה סוגי צרעת. צרעת ראשונה היא צרעת הגוף, צרעת שנייה היא צרעת הבגד, וצרעת שלישית היא צרעת הבית. אף על פי שזה לא הסדר שמקבלים בו את הצרעת, כי קודם כל הקדוש ברוך הוא מביא צרעת על הבית, ורק אחר כך על הבגד, ולבסוף צרעת על הגוף. כי חז"ל הקדושים אומרים במדרש רבה ויקרא רבה פרשה י"ז, שאין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. הקדוש ברוך הוא לא פוגע דבר ראשון בגופו של האדם, אלא בתחילה הוא מביא נגעים בביתו, חזר בו, אז מפסיק, לא חזר בו, חוזרים הנגעים על בגדיו, לא חזר בו, מביא נגעים על גופו. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא לא מעניש דבר ראשון את גופו של האדם. קודם כל הוא פוגע בממונו, ורק לאחר מכן הוא פוגע בגופו של האדם. ממשיך המדרש ואומר, וכן מצינו אצל פרעה, בשעה שמשה רבינו בא לומר לפרעה לשחרר את עם ישראל, מה הדבר ראשון שהוא אומר לו? הנני הורג את בנך בכורך. דבר ראשון הוא מדבר איתו על זה שהוא יכה בבן הבכור שלו. אבל עד שמגיעים לבן הבכור שלו, יש לנו כמה וכמה תחנות. יש לנו קודם כל מכת דם וצפרדע וכינים. יש לנו 9 מכות לפני שמגיעים למכת בכורות. ולכן רואים מכאן שגם בעל הרחמים, כשהוא בא להעניש את פרעה, דבר ראשון הוא לא פוגע בגופו, אלא דבר ראשון הוא פוגע בממונו, פוגע ברכושו, מכת דם וצפרדע וכינים והרוב, כל אלה מכות שפוגעים בממונו של אדם, רק לאחר מכן בגופו. ממשיך ככה המדרש ואומר, וכן מצינו אצל איוב, גם שם מצאנו את אותו יסוד, שאצל איוב גם כן קודם כל הוא פגע ברכושו, ורק לאחר מכן הוא פגע בגופו, כך אומר המדרש. פרשת השבוע שעוסקת בענייני צרעת, עומדים רבותינו הראשונים, הרמב"ן ועוד, שעניין הצרעת זה לא מחלה מדבקת, זה דבר שהוא אות ופלא שנעשה לעם ישראל. כמו שאומר הרמב"ן, זה איננו בטבע כלל ולא הווה בעולם, וכן הגיע הבתים, אבל ביות ישראל שלמים להשם, יהיה רוח השם עליהם תמיד, להעמיד גופם ובגדיהם ובתיהם במראה טוב, וכאשר יקרה באחד מהם חטא ועוון, ותהווה כיעור בבשרו בבגדו, או בביתו, להראות כי השם שר מעליו. פירוש דבר, המחלה הזאת זה לא מחלה שהיא מחלה מדבקת, כמו שאנחנו מכירים, שפעם היה בית חולים למצורעים, בית חולים איטלקי בירושלים, שרב אריה לוין היה שם נכנס ויוצא כסדר. כאן זה לא מדובר במחלה מדבקת, מדובר כאן שהקדוש ברוך הוא רוצה לאותת לאדם שעליו לשפר את דרכיו, אז הוא מביא לו צרעת. ולכן אומר הרמב"ן, אמר הכתוב, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם, כי מכת השם בבית ההוא, והנה נוהג אלא בארץ שהיא נחלת השם. עניין הצרעת של הבית, זה רק מדובר כאן בארץ ישראל, כמו שאמר שם, כי תבואו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה, ואין הדבר פני היותו חובת קרקע, אבל מפני שלא יבוא העניין ההוא אלא בארץ הנבחרת אשר השם הנכבד שוכן בתוכה. זה רק כאן למעלת ארץ ישראל, כדי שחד וחלילה כאן לא יהיה אנשים שפוגמים בלשונה, אז הקדוש ברוך הוא מביא את העונש הזה כאן בארץ ישראל. ולכן אומר הרמב"ן, אמנם העיד הכתוב שפעמים יהיה זה כפלא בבגדים ובבתים, וזה להאיר אוזן הבעלים על העבירות שבידם. כמו שסיפרו לנו, כך כותב רבנו עובדיה ספורנו, כמו שסיפרו לנו חז"ל בעניין אדם שסוחר בפירות שביעית, גמרא במסכת קידושין בדף כ', אומרת הגמרא, אדם נושא ונותן בפירות שביעית,
בסוף מוכר את מטלטלה, ואחרי זה מוכר את שדהו, ואחר כך מוכר את ביתו, לבסוף מוכר את עצמו. לומר לך שגם העונש הזה מגיע, מה שנקרא, בשלבים, הוא בא אחרי שלב אחרי שלב. בהתחלה פוגעים בממונו, לא עוזר, בסוף הוא מוכר את עצמו. אלה הדברים שכותבים לנו. אני למדנו שהיסוד הזה שיש לנו כאן בפרשה הזאת, זה דבר פלאי שניתן עבור עם ישראל כדי להביא את עם ישראל לחיות באהבה ואחווה ולא בשנאה בין עם ישראל בין אחד לשני. גם הכלי יקר, כשהוא מדבר על ענייני הצרת, אומר כל אחד מבין שיש לך צרת בבגד, זה לא יכול להיות בגלל שיש לך איפוש בדם. ככה יש לך לפעמים מחלת אור, אתה יכול להגיד שיש איזה איפוש בדם. אבל כאן לא מדובר על מחלה באור, אתה מדבר איתי על בגד, והבגד האלה זה לבן, מה פתאום הוא מקבל כתם? זה ודאי, אומר לנו הכלי יקר, אין, ודאי, אין לך דבר ברור מזה שהכל בא מצד השגחה הנפלאה שיש לקדוש ברוך הוא על עם ישראל, כדי לא להביא חס וחלילה שיהיה פירוד בעם ישראל. אלה הדברים שכותבים הרמב"ן, הספורנו ורבנו בעל הכלי יקר. בא הכלי יקר ומאיר הערה מאוד יפה עם תשובה מאוד יפה. אומר הכלי יקר, ולמה סוגי הצרות באים דווקא בשלושה דברים אלה? למה באים דווקא בבית ובבגד ובאדם? קדוש ברוך הוא יכל להביא גם את הצרת בתוך השדה שלו, יכל להיות צרת שפתאום קרחת בתוך השדה שלו, לא מצמיחה. זה גם כן צור של צרת. למה דווקא זה בא בבית, בבגד ובגוף? כותב הכלי יקר, מסוד מאוד מעניין. הוא אומר, דע לך, מה זה המספר לשון הרע? מה המטרה שלו? המטרה שלו לחשוף דברים שאתה מסתיר. אם אתה מסתיר את עצמך, שאף אחד לא יראה מה נעשה אצלך בבית, שהוא הולך וחושף מה נעשה אצלך בבית, אז הוא מוציא את הבית החוצה. הוא מוציא את מה שיש בבית החוצה. יש לפעמים שאתה מסתיר משהו פנימי שיש לך על הגוף. אתה מכסה את עצמך בבגד שלא יראו איזה כתם או משהו שיש לך. ואחד אומר, תשמע, אתה יודע שיש לה, הוא יש כתם מאחורי הבגד שלו, תראה על הגב, יש לו כזה. ואז הוא חושף החוצה דברים שהוא מנסה להסתיר. או מומים פנימיים שאדם מנסה להסתיר. יש לו איזה בעיה פנימית, הוא לא רוצה שאף אחד ידע מזה. ואתה הולך וחושף את זה, הגיע לעצך איזה מידע ואתה חושף את זה. אומר הכלי יקר, בשלושת המקומות שמקבלים את הצרת, זה שלושה כיסויים של האדם. דבר ראשון, הבית של האדם זה כיסוי מספר אחד, שמכסה אותו משלג ומגשם ומחמסין, זה ביתו של האדם. הדבר הנוסף זה הבגד של האדם שמכסה את האור שלו, והדבר השלישי זה האור שמכסה את הבשר שלו. ויודע בן אדם מדבר לשון הרע, חושף את כל את הדברים האלה, מה נעשה בתוך ביתו, מה נעשה מתחת לבגדיו, ומה נעשה מתחת לאורו, אז כנגד זה, בשלושת הדברים האלה, מקבלים צרת. לכן באה הצרה דווקא לדברים האלה, אלה היסודות הנפלאים שכותב לנו בעל הכלי יקר. לאחר שלמדנו את היסוד הזה, הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה בסייעתא דשמיא, שהחילונו לעסוק בה בפרשת שבוע שעבר, ואנחנו רוצים בעזרת השם להמשיך בה גם בשבוע זה. ידוע לכולם דברי רבי צדוק הכהן מלובלין במחשבות חרוץ, שהקנה והוושת סמוכים זה לזה. יש לנו בצוואר, יש לנו שני סימנים, האחד הוא קנה והשני הוא וושת. זה מוציא דיבור וקול וזה מכניס מאכל. והם הנקראים סימנים. הסימנים של הבהמה להבדיל, כשאתה שוחט, אלה שתי סימנים, רוב קנה וושת. הקנה דרכו אדם נושם, דרכו אדם מדבר, והוושת דרכו אדם אוכל. אלה שני הסימנים שישנם. הזכרנו כבר בשבוע שעבר ברצות השם יתברך, שהפה של האדם הוא עיקר העבודה שיש לנו בחג הפסח. חג הפסח, עיקר העבודה נעשית בפיפיו של האדם. על ידי מה? מצד אחד בקנה זה סיפור יציאת מצרים, זה דבר אחד, שאתה מספר יציאת מצרים, זה עבודה שיש לנו בענף הכל, בענף הקנה. והדבר הנוסף זה האכילה שיש לנו, אנחנו אוכלים, אז יש לנו אכילה של קורבן פסח, עכשיו אין לנו קורבן פסח, אבל אכילה של מצה, אכילה של מרור ושתיית ארבע כוסות, זה נעשה דרך הוושת. ואלה, כל העניינים האלה קשורים לנושא שנקרא בשם פה, ולכן החג הזה נקרא פסח, הפה של האדם, על כל הצינורות שנמצאים בפה, גם הקנה וגם הוושת, אלה העבודות של חג הפסח. ולכן מה? בשבוע שעבר דיברנו בענייני מאכלות אסורות, שזה החלק שקשור לוושת, זה פרשת שמיני, והשבת בעזרת השם אנחנו נקרא בענייני הקנה, זה הנושא של דיבורים אסורים. ולכן, היות והירידה למצרים, אחד הסיבות שחז"ל מונים, הרי נאמר בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם,
ועבדום ועינו אותם 400 שנה, הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו בתורה למה. הוא אמר לאברהם אבינו, הוא כן אמר למה. אבל ירדנו למצרים, מה הייתה הסיבה? הקדוש ברוך הוא גזר בברית בין הבתרים שנרד למצרים. אבל שחזל מנסים לדעת מה הייתה הסיבה שירדנו למצרים, אומרים חזל, הסיפה הייתה, אומרת הגמרא, בגלל חטאי לשון, כך מופיע בחזל הקדושים, כמו שאומר השפת אמת ועוד, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, כך אמרנו בהגדה של פסח, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, בגלל חטאים של דיבור, זה הסיבה שירדנו למצרים. וכך מצאנו גם אצל מוישה רבינו, כאשר משה רבינו יוצא לראות בשלומך, בן כמה הוא היה, אחד אומר היה בן 18, אחד אומר הוא היה בן 20, אחד אומר היה בן 40, שלוש דעות בחזל בין כמה היה משה רבנו כשיצא לראות בשלום אחיו, שהוא יוצא לראות בשלום אחיו, מה הוא רואה? איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ואיפן כה וכה, משה רבנו מסתכל ימינה ושמאלה, ויער כי אין איש, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. משה רבנו הורג אותו באמצעות שם ולוקח את המצרי, השם הזה נקרא בשם התח, כבר הזכרנו את השם הזה, בשם הזה הוא הרג אותו. ביום השני מה הוא רואה? והנה שני עברים ניצים, ויאמר לרשע, למה תקרעך? מה הוא עונה לו? הלאורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? אומרת התורה, ויירא משה ויאמר, אכן הודע הדבר. עכשיו אני מבין, אומר רשי, עכשיו אני מבין למה עם ישראל סובל יותר מקום בלשון. למה? כי יש בהם דלתורין, הוא מספרי לשון הרע, ויות ויש בהם דלתורין, הוא מספרי לשון הרע, זאת הסיבה שירדנו למצרים. כך כותב רשי, אכן הודע הדבר שהייתי תמע עליו, ומה חטו ישראל מכל יותר מ-70 אומות להיות נרדים בעבודת פרך. אבל רואה אני שהם רואים לכך. מה הסיבה? כיוון שיש בהם לשון הרע. וכאן באה השאלה ששואל הכלי יקר במקום. הלשון הרע יורדים למצרים עבודת פרך של 400 שנה? אז זה הסיבה שיורדים למצרים? אומר הכלי יקר, תדע לך, לשון הרע אומרת הגמרא בערכין דף תדבב, שקולה כנגד ג' עבירות חמורות, כנגד עבוד אזורי גרש פיכוזומים, שלא תתנהג על זה, תחשוב משהו קטן. אני מדבר איתך שהעבודה הזאת, העבירה הזאת, היא כנגד ג' עבירות חמורות, היא עבירה מאוד משמעותית, ולכן זאת הסיבה שירדנו למצרים. בא החתם סופר ואומר דבר מאוד יפה, להסביר את מה שמשה רבינו היה תמה. אומר משה רבינו, תמיד הייתי תמה, מה פתאום עם ישראל סובל יותר מקומה ולשון. אומר החתם סופר, תשובה נפלאה, אני אבל רוצה להקדים לו הקדמה מאוד מעניינת. ידוע לכולם, שהעולם בנוי על ארבע תבניות, דומם, צומח, חי, מדבר, כאשר מעל המדבר, כותב כוזרי, ישראל מעל המדבר. המדבר הוא גם ישראל וגם סיני וגם הודי, כולם נחשבים מדברים, אבל כמובן שהעם ישראל הוא למעלה ממדרגת המדבר. זה לא במדרגה הפחותה, אלא במדרגה הגבוהה יותר, שנקרא בשם ישראל. הארי הקדוש מדבר בהרחבה גדולה מאוד, שיש ביניהם ממוצעים. יש אמצע, יש בין הדומם לבין הצומח, יש לנו אלמוג, בין הצומח לבין החי יש אדני השדה, בין החי לבין המדבר יש קוף, הוא מביא כמה וכמה שלבים שישנם ביניהם, זה נקרא עולם הממוצע, לא ניכנס כרגע להסביר את הדברים. אומר החתם סופר דבר יפה, משה רבינו היה תמה לא על זה שיש בהם דלתורים, משה רבינו היה תמה איך יכול להיות שגוי מכה יהודי, זה היה משה רבינו היה תמה, שגוי ירים את ידו על יהודי, כמו שלא מצאת שדומם מכה צומח, למה? כי הדומם, הצומח ניזון מהדומם. ממה מקבל את האדמה, את המזעזנה שלה? מהקרקע. אז ודאי שהצומח, לא, הדומם לא יכה את הקרקע, והצומח לא יכה, כל אחד ניזון ממנו. אם הוא ניזון, הוא לא יכה אותו. אותו דבר הוא אומר, לא מצאת שמה, החי ניזון ממה? החי ניזון מהצומח. אם הוא ניזון מהצומח, ודאי שלא יהיה דבר שהוא יכה אותו, כי הוא מעליו. ולכן כאשר המדבר אוכל את החי, הוא בעצם אוכל שלושה דברים. הוא אוכל גם את החי, שבתוכו נמצא הצומח, שגדל מתוך הדומם. אז יש לך שלושה דברים. כשאתה אוכל חתיכה בשר, אתה בעצם אוכל שלושה דברים. יש לך כך רמז, שלושה שאכלו כאחד. כל אכילה שלך, שאתה אכילה, שאתה עושה סעודה, אתה סועד שלושה דברים. אם אתה נוטל ידיים ואוכל לחם, אז יש לך שם את החיטה, שזה בחינת הצומח. אם אתה שם עליו מלח, יש לך את הבחינה של הדומם. ואם אתה אוכל איתו בשר, אז יש לך גם את הבחינה של החי. אז זה שלושה שהכלוך אחד. אתה אוכל שלושה דברים, בבת אחת, הכל נכנס בבסיס אחד. אם ככה, זה היסוד הגדול שהם למדים אותנו רבותינו. אף אחד לא מזיק לזה שמעליו. זאת אומרת, המדבר הוא זה שניזון מהשלושה. אז ודאי שהמדבר לא יזיק לחי, כיוון שהוא צריך אותו, מזה הוא ניזון. והחי לא יזיק את הצומח, כי ממנו הוא ניזון. כל אחד ניזון
מאחד מהדברים האלה. אם ככה אומר הספר חתם סופר, וכאן הוא נכנס עם הביור שלו, לא יכול להיות, אומר החתם סופר, שיש מצב כזה שגוי שהוא מדבר יכה יהודי שהוא ישראל. הרי ישראל, אומר הכוזרי, הוא מדרגה אחת יותר גבוהה מאשר מדבר. אז איך יכול להיות שמדבר סיני יכה יהודי שהוא מדרגה יותר גבוהה ממנו? לא יכול להיות. ולכן משה רבינו אומר, הייתי תמה, איך יכול להיות שגוי מכה יהודי? מה התשובה לזה? התשובה לזה, למחרת הוא קיבל תשובה. כשהוא ראה שני עברים ניצים, כשהוא ראה שניים רבים אחד עם השני, באותו רגע שהוא ראה ששניים רבים אחד עם השני, אמר, מה? יכול להיות דבר כזה? שיהודי רב עם גוי? אם יהודי רב עם גוי, עכשיו אני מבין את התוצאה שמה? אני מבין את התוצאה, למה גוי מכה יהודי? כי אם יהודי מכה יהודי, כשיהודי מכה יהודי, מה התוצאה שיוצאת מזה? לאחר מכן, שיכול לבוא גוי ולהכות יהודי. אז הוא הבין, אכן הודע הדבר. מה נודע הדבר? הוא הבין עכשיו איך יכול להיות שגוי מכה יהודי. אלה הדברים שאומר החתם סופר. על פי זה, נוכל להבין בסייעתא דשמיא דברי הגאון מווילנה. אומר הגאון מווילנה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו לצוות את בני ישראל, ושאל איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. כולם מדמיינים שמה? שמה שהקדוש ברוך הוא ציווה, שיהודי ידפוק על הדלת של מוחמד, ותעשה טובה, תן לי קנטלברה. דופק בדלת השנייה, אומר בבקשה, יכולים לו משהו ערבי נוסף, אומר לו בבקשה, אני רוצה בבקשה צלחות מכסף. אז משמע, ושאל איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. אומר הגאון מווילנה, לא יכול להיות שזה הפשט. למה? כי הגמרא אומרת, כי יגח שור איש את שור רעהו, אומרת הגמרא רעהו ולא עובד כוכבים. יוצא שרעהו לא יכול להיות עובד כוכבים. אז מה זה בשאל איש מאת רעהו? אומר הגאון מווילנה, ראובן ישאל לשמעון, ושמעון ליהודה, ויהודה לזבולון, וכך אחד עם השני. באותו רגע שהיהודים נותנים אחד לשני, והשם נתן את חן העם בני מצרים וישילום. אם אתה בינך לבין היהודים, אתם מאוחדים, ואחד נותן לשני, אז יבוא זה מתחתיך שהוא המדבר, והוא גם כן ייתן לישראל. באותו רגע שכל אחד נותן לשני, בתוכנו, זה מה שהוא אמר, ושאל איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, שכל אחד מתוכנו נותן לשני, אם אתה נותן לשני, זה נותן בחינה שגם הגוי ייתן לך. באותו רגע שיהודי מכה יהודי, אז זה נותן שמה? שגוי יכה יהודי, זה בדיוק. אם יהודי נותן לשני, אז זה נותן שגם הגוי נותן לשני. זה בדיוק היסוד שלמדנו כאן בסייעתא דשמיא. טוב, לאחר הדברים האלה בוא נקרא קטע קטן בדברי הכלי יקר בפרשת שמות. אומר הכלי יקר, הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה, שמשה רבינו נשלח לגאול את ישראל, הקדוש ברוך הוא קורא לו מתוך בסנה. מה זה סנה? כתוב בחז"ל הקדושים שסנה זה שיח קוצים, כך מביא גם אבן עזרא כאן על הפסוק הזה, סנה הוא שיח קוצני. מי שזוכר, אמרנו פעם מה שכותב השח על התורה, כותב השח, מה זה סנה? הוא כותב שהסנה זה שיח טורף. שיח טורף, יש כאלה מצמחים שהם נכנסים בתוך משהו, פרפרים או משהו, הוא סוגר ואוכל אותו. יש כאלה צמחים, נמצאים גם בארץ. הוא אומר, הסנה, גם ציפורים שנכנסו בתוכו, היו נלכדים מבלי יכולת לצאת. זה פשוט היה נועל אותם. הוא אומר לו, מה זה מסמל? אומר, השח על התורה, זה מסמל את המילה מצרים. מצרים יש לה מם פתוחה ומם סגורה. כלומר, המם הפתוחה, מי שנכנס למצרים, ננעל בפנים בתוך מם סגורה, לא יכול לצאת. מעולם לא ברח עבד ממצרים. אף אחד לא ברח ממצרים. כי המידה של מצרים, היא סוגרת את כולם, אף אחד לא יכול לצאת. אמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אתה שואל למה אני בסנה? אמר מסיבה פשוטה מאוד, בגלל שעם ישראל נמצא בסנה ולא יכול לצאת ממצרים, הם סגורים בתוכו, כמו שהם סגורים בתוכו, אני יושב באותו מקום שעם ישראל סגור, בתוך מצרים, אמו אינו יחי בצורו, עם ישראל נמצא שם, גם אני נמצא שם. כך כותב השח על התורה בפרשת, השח על התורה בפרשת שמות. אנחנו רוצים ללכת עם אותו יסוד וללמוד אותו קצת יותר לעומק בסייעתא דשמיא. בא הכלי יקר, שהוא בא לבאר את הסנה בתוך כדי הדברים שלו, הוא מסביר את הפסוק, אכן הודע הדבר. אלה דבריו. שאל משה רבינו, מפני מה ישראל שורים בצרה יותר מכל האומות? לפי שיש בהם דלתורין, משמעים כל ענות, בחירופים וגידופים על שח ובארי. אומר לנו הכלי יקר, הוא גילה שיש בהם דלתורין, משמעים כל ענות, בחירופים וגידופים על אנשים חיים ואנשים שאינם כאלה. כקוצים הללו, המשמיעים קול כשהוא בער באש. הקוצים הם משמיעים קולות, בשעה שהם בוערים באש משמיעים קולות. כך ישראל, אפילו בזמן שאש הצרות מתלקחת סביבו,
מכל מקום, כל אחד לחברו, קוץ מחאיב וסילון ממיר. כותב הכלי יקר, עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה בסנה. למה? כי הסנה הוא שיח של קוצים. מה הוא רצה להגיד לו? שעם ישראל, גם בזמן שהצרות מתלקחות מסביביו, אחד לחברו, קוץ מחאיב וסילון ממיר. כמנהג הדורות הללו, מדבר הכלי יקר לפני 400 שנה, ותמיד משמיעים קול ככל אסיר, כמו שאמר קהלת בפרק ז', כי ככל אסירים תחת אסיר, כן קול הכסיל. רש"י שם מביא משל למה הדבר דומה, אומר שורפים עצים ביחד עם קוצים, העצים עושים רעש, הקוצים עושים רעש כאילו שמי יודע מה. הם לא שווים כלום, אבל הם עושים רעש כאילו שמי יודע מה. מה משתמשים בקוצים? אין להם שום תועלת, אבל רעש כשהם נשרפים, הם עושים רעש גדול, כדרכם של אנשים שמגייסים תקשורת לשום דבר לא, אבל מה, יש להם קוצים, הם עושים רעש ועושים עמולה, לשום דבר לא, אבל זה מה שהם עושים. כך כותב הכלי יקר, וזה עיקר הסיבה לישראל להיות בגלות, כותב הכלי יקר. מצד השנאה והקינה שביניהם, יותר מכל האומות, ובעלי הלשון השמיעו את כל ישראל, אין הכי, כי תצא אש המחלוקת מסלע המחלוקת, האבות מבערים אש, והבנים מלקטים עצים, על כן בערה בם אש השם. קדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה, הסנה הוא שיח של קוצים, ביחד עם אש, קדוש ברוך הוא רצה להגיד לו, אתה יודע למה בוערת אש בעם ישראל? האש הזאת בגלל סיבה פשוטה. מה האש הזאת? מבטאת את העניין של קוצים שאחד דוקר את השני, אלה הדברים. ממשיך הכלי יקר ואומר דבר נפלא. כי מתוך שישראל נמשלו לסנה, זה שכל אחד לחברו קוץ מחאיב, הוא משמיע קולו עליו בחירופים וגידופים, על כן בערה בהם אש השם. למדנו מכאן שהסיבה שירדנו למצרים, אמר משה רבינו, שכן נודע הדבר, עכשיו אני מבין יותר מכולם למה ירדו למצרים, בגלל מה? בגלל שעם ישראל יש בו מספרי לשון הרע. אלה דברי משה רבינו, כפי שהתורה מביאה על הפסוק, אכן נודע הדבר. בא ספר ים דרך, בהגדה של פסח שלו, עמוד קוף מומחה, ואומר יסוד נפלא. מי שלומד מסכת סוטה בימים האלה, בסייעת הדשמיא לומדים מסכת סוטה, אומרת התורה בפרשת שמות, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. שואלת הגמרא, מה זה פרך? כך שואלת הגמרא, מה זה פרך? מביאה הגמרא שתי דעות. רבי לזר אומר, בפה רך. אומרת, בשמואל בר נחמיני אמר, בפריחה. מה ההבדל בין זה? אומר רש"י, בפה רך משחום בדברים ובשכר עד שירגלום לעבודה. בפריחה, אומר רש"י, זה בשברון הגוף. שברון לנו את הגוף, זה נקרא פריחה. עד כאן הדברים שמביאה הגמרא. באו החיים הקדוש בפרשת שמות, פרק א', פסוק י' א', ואומר, אילו ואילו דברי אלוקים חיים. אין כאן מחלוקת, שניהם צודקים. בתחילה היה פרח, אחר כך התחיל בפריחה. כלומר, בהתחלה בא פרעה ואמר, רבותיי, מי שייצר לבנים יקבל הטבה. על כל 10 לבנים נותנים בונוס. וככה בא וישנה הבונוס לזה ובונוס לזה ותקבלו, וככה הוא משך אותם. וגם פרעה עצמו התחיל לעשות לבנים. וככה לאט לאט עם ישראל השתכנע לייצר לבנים. זאת הייתה המטרה שלו. אחרי שעם ישראל ייצר לבנים, מה הייתה התוצאה? עכשיו אמר להם, עשיתם? עכשיו תתחילו לעבוד בחינם, ועכשיו תעבדו כמו שצריך. זאת אומרת, הוא משך אותם בתחילה בפרח, ולאחר מכן הוא עשה אותם בפה קשה, אחר מכן הוא השתמש בשוט הזה, שעם ישראל בפעם הראשונה אמרו להם, שמע, על כל לבנה מקבלים 10 שקל, עשיתם 10 לבנים 100 שקל, על כל 10 לבנים תקבלו עוד 20 שקל, בונוס של 20. אז כולם עם ישראל, איפה שיש מבצעים, כולם קונים וכולם עושים במבצעים, זה הכל עובד, נכון? כולם רצים לקנות, צריכים, לא צריכים, העיקר במבצע. מה קנית? אומר, זה מבצע, הכל במבצע והכל קונים. ברגע שכל עם ישראל עבד, ניצל את זה פרעה ואמר, ככה, מבצעים, עכשיו ניתן לכם מבצע. אין בונוסים, אין כלום, כל אחד ייתן את אותה מכסת לבנים, בלי שום הטבות. אלה הדברים שכתובים בדברי גמרא במסכת סוטה, עם הביור של אור החיים הקדוש. אומר הספר בים דרך, דבר נפלא ביותר. תגיד לי, הוא שואל, אני רוצה להבין דבר אחד. אם אתה אומר שעם ישראל ירד למצרים בגלל מה? בגלל לשון הרע. אם ירדו למצרים בגלל לשון הרע, אז למה הקדוש ברוך הוא העניש בפרח, שבסוף היה להפוך לפריחה? הרי אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא הרי מעניש במידה כנגד מידה,
זה השיטה של הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לדעת למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, אז מידה כנגד מידה. זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה. אם זה בא במידה כנגד מידה, נשאלת השאלה, והשאלה מתבקשת. כל אחד שואל את עצמו, הרי אמרת עד עכשיו שהעונש שבגינו ירדו למצרים על מה? על חטאי הלשון, שאמר משה רבינו, עכשיו אני יודע למה עם ישראל סובל יותר מכל אומה ולשון. אם זאת הסיבה שעם ישראל סובל בגלל לשון הרע, אז גם לשון הרע צריך להבין למה הקדוש ברוך הוא העניש אותם. בהתחלה בפרח, הדבר ראשון יש לך עניין של הפה, בפרח, אחרי זה בפריחה, אז זה ודאי שזה בא על חטאי הפה. זה פרח, עבודת פרח, זה פרח. התחילה יש לך עניין של פרח, ואחרי זה פה קשה. והוא אומר, למה? אם אתה מדבר שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה, אז איפה זה מתחבר לך, הפרח, עם העניין הזה? כך שואל הספר ים דרך. והוא עונה תשובה מאוד מאוד יפה. אומר הספר בים דרך, דע לך, שהרבה יותר קשה להישמר מאוהב מאשר להישמר מאויב. למה? אם יש לך מישהו שאתה מתנהג איתו בתנאי איבה, אז אתה נזהר ממנו, כמו אתה נזהר מנחש. אתה משתדל, אומר, לא לעשות שום דבר בסביבתו, לא לדבר שום דבר בסביבתו. זה זהירות שאתה נוקט מהאויבים שלך, אתה נשמע. אבל אם יש לך אוהב, מהאוהב שלך אתה מרגיש פתוח, מדבר איתו על הכל, שוטר בפניו הכל, אין סוד אחד שאתה לא, שאתה נוסר לעצמך, אתה אומר, בבקשה, אני חושף בפניך את כל כולי, אין דבר שאני נוסר לעצמי, הכל תיקח והכל יהיה בעיניך. ברגע שפוגע בו אויב, הוא מוגן, הוא כל הזמן שומר על עצמו לא להיפגע מהאויב. מה האויב כך יכול לעשות לו? הוא לא יודע שום סודה מסודותיו, אז אין לו מה לפחד ממנו. מה, הוא ילך למס הכנסה? להשאיל, אומר, מה הוא יודע, מה אני עושה? אז אמרה, הכל מוסתר. אבל אם זה אוהב שיודע כל מה שהוא עושה, ויודע כל מה שהוא עושה עם כל הפרטים וכל הדינים, אם הוא הולך ונהיה בוגד, הבגידה הזאת פוגעת פי כמה. מי כותב את זה? רש"י הקדוש. רש"י בתהילים על הפסוק, ואתה אנוש כערכי, אלופי ומיודעי. אומר שם רש"י בתהילים. והדבר הזה ידוע, כי האדם קשה עליו חרפת האוהב מחרפת האויב. הרבה יותר קשה לו שהאויב שלו פגע בו, מאשר האויב שלו פגע בו. ולכן מה? וגם יוכל להסתתר מאויבו. מהאויב הוא יכול להסתתר, ולא יוכל להסתתר מאוהבו, בהגידות כל ליבו. הוא הרי מספר לו את הכל, הוא חשף בפניו את הכל, כל הנסתרות בפניו, אז גמרנו עכשיו, אין לו מה לברוח. הוא הולך ומקליט אותו, הקליט אותו ומוסר אותו ככה. יש קלטות, אם יש קלטות, אז גמרנו. אתה לא יכול להגיד, מה תגיד, זה לא אני? אז באופן אוטומטי אתה נמצא בתוכו. אומר הספר ים דרך, דבר מאוד יפה. והנה אמרו בגמרא במסכת יומא דף ט', הגמרא בים ט', יומא דף ט' עמוד ב', שואלת הגמרא, מה היה הסיבה שנחרבו הבתים? למה נחרב בית ראשון? למה נחרב בית שני? אומרת הגמרא, בית ראשון נחרב בגלל עבודי זורה, גילו הרע ישפיכות דומים. הבית הראשון נחרב בגלל ג' עבירות חמורות, עבודה זרה, גילו יריות שפיכות דמים. הבית השני, מפני מה חרב, אומרת הגמרא? מפני שנאת חינם. אומרת הגמרא, בבית ראשון לא היה שנאת חינם, וגם שם היה שנאת חינם. אומרת הגמרא, היה שנאת חינם, אבל זה לא ירד לים, זה, לעם. זה היה מה שנקרא אצל הראשים, שם היה שנאת חינם. אבל למטה, מה שנקרא, זה לא חלחל למטה. למטה אנשים חיו טוב אחד עם מה שנקח, אומרת הגמרא. ושם, כשהגמרא מדברת על השנאת חינם, שהחופץ חיים כותב שכל מקום שכתוב שנאת חינם, אומר החופץ חיים, הכוונה ללושון עורק, כך כותב החופץ חיים. אין שנאת חינם, שנאת חינם, שחזל הגושים אומרים שנאת חינם, כותב החופץ חיים בהרחבה גדולה, שהכוונה ללשון הרע. אומרת הגמרא, יומא דף ט', בגדר העניין של שנאת חינם, מה זה? אומרת הגמרא, אומר רבי לוזור, אילו בני אדם שאוכלים זה עם זה, ושותים זה עם זה, ודוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם. זה לשון הגמרא ביומא דף ט'. רבותיי, שואל הספר ים דרך, מה אתה רוצה להגיד? שמספרים לשון הרע? אם אתה רוצה לספר שמספרים לשון הרע, מה אכפת לך שהם אוכלים זה עם זה או שותים זה עם זה? אתה רוצה לומר דבר אחד, שמה? שהם דוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם. אז מה אתה מספר לי סיפור? אוכלים זה עם זה, שותים זה עם זה. מה כל ההקדמה הזאת? אתה רוצה לומר דבר אחד, שמה? שאנשים האלה דוקרים אחד את השני. אז מה צריך את ההקדמה? אוכלים זה עם זה, שותים זה עם זה. מה אכפת לך? אתה אומר, תשמע, הוא אכל איתו, שאתה איתו, הרג אותו. מה אכפת לך? מה? הוא הרג אותו. משנה לך אם הוא אכל קודם או שאתה קודם. למה זה משנה? מה מונח כאן?
הוא אומר הספר בים דרך פשוט מאוד, מכאן אתה למד שמה, שבן אדם אוכל עם מישהו, ושותה עם מישהו, ובסוף המשתה הזה הוא תוקע לו חרב, הכאב הוא הרבה יותר גדול, כשהוא תוקע לו חרב בלי הקדמה. הוא פשוט בא ותוקע על החרב. שהגמרא רוצה לציין את העוולה הגדולה של השנאת חינם שהייתה בבית ראשון, היא לא אומרת הייתה שנאת חינם בבית ראשון בלי לציין מה היה. אומרת הגמרא, לא, אוכלים זה עם זה, שותים זה עם זה, ודוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם. זה מה שהגמרא אומרת. פירוש הדבר שהתביעה המרכזית מה היא? התביעה המרכזית היא הנושא של אוכלים זה עם זה ושותים זה עם זה. אומר הספר בים דרך, זה הייתה התביעה במצרים. מה הייתה התביעה במצרים? שעם ישראל היו אוכלים זה עם זה, ושותים זה עם זה, ואחר כך עושים ואומרים דלתוריה ולשון הרע. איך הקדוש ברוך הוא משלם במידה כנגד מידה? קודם כל באים אליך המצרים בפרח. בבקשה, אוכלים זה עם זה, בוא תאכל איתי משהו. אמר המצרי, בוא נספר לך איך אנחנו עושים עסקים. דיבר איתך, קירב אותך, אחרי שמה שנקרא, תפס אותך ושווה לקח אותך בשוויו, ואז הוא בא, תוקע בך את החרב. אומר לכן, כתוב מה? זה התחיל בפרח. למה חשוב לנו להקדיש, אומר אור החיים הקדוש, התחיל בפרח וגמר בפריחה בפה קשה. אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. כמו שכתוב אוכלים זה עם זה ושותים זה עם זה, ודוקרים זה את זה בחרבות שבלשון העם, אותו מהלך היה גם במצרים. אוכלים זה עם זה, שותים זה עם זה, והתוצאה שמה? פרח, מפרח נהיה פריחה. אז זה מידה כנגד מידה, זה מה שכתוב כאן. וכאן הוא מביא דבר מאוד מאוד יפה. אומר הספר בים דרך, כתוב, אמרנו בליל הסדר, ובזרוע הנטויה זו החרב, כמו שנאמר וחרבו שלופה בידו, נטויה על ירושלים. מה זה חרב? מה זה חרב? דוד המלך אומר בתהילים מזמור לו זין, ולשונם חרב חדה. הלשון של האדם נראית בשם חרב. גם יעקב אבינו השתמש בזה, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מה זה חרב? בצלותי ובאותי, אומר התרגום. צלותי ובאותי, הלשון שאדם מתפלל, היא נקראת בשם חרב. לשונם חרב חדה, אומר דתן ואבירם, אומרים למשה ואהרון, ירא השם עליכם וישפוט, אשר הבסתם את רכינו בעיני פרעה ובעיני עבדיו, לתת חרב בידם להורגנו. פירוש הדבר שמה? שהעבודה שהייתה במצרים, איך קורא לזה דתן ואבירם? איך הם קוראים לעבודה הזאת? חרב, זה מה שהם קוראים. ירא השם עליכם וישפוט אשר הבסתם את רכינו בעיני פרעה, מעכשיו כבר לא נותנים קש, וצריכים ללכת לקושש קש לתבן, ואחרי זה עוד לעשות את כל העבודה הזאת, הבסתם את רכינו בעיני פרעה ובעיני עבדיו, לתת חרב בידם להורגנו. מוכח מכאן ששיעבוד מצרים נקרא בשם חרב, זה השם שלו. אם ככה רבותיי, למדנו מכאן שמשה רבינו אומר, אכן הודע הדבר, יודע אני למה עם ישראל סובלים יותר מכל אומה ולשון. למה? כי יש בהם דתורין ומספרי לשון הרע. מה יש להם? יש להם חרב בתוך הפה שלהם. כשאדם הולך להלשין, הפה שלו הוא בחינת חרב, הוא הולך לדקור את השני, זה מה שהוא הולך. אם ככה, ברגע שעם ישראל התנהג בחרב, באה המכות שבאו על עם ישראל, שיעבוד מצרים, שנקרא בשם חרב, כך קוראים לזה דתן ואבירם, לתת חרב בידם להורגנו. אבל ברגע שעם ישראל הפסיקו לדבר לשון הרע, שחזל אומרים במה? חזל אומרים במדרש רבה, ויקרא רבה פרשה למדבט, בזכות מה נגלו ישראל ממצרים שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היה בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. באותו רגע שלא היה אצלהם חרב, לקח הקדוש ברוך הוא את החרב הזאת והעביר אותה על מצרים. ולכן באה להם מכת בכורות באותו חרב. וזה מה שנאמר, ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר, וחרבו שלופה בידו, נטויה על ירושלים. אז בתחילה החרב הזאת היה שימוש, שעם ישראל היה לו בחינה של חרב בלשונם, שאחד דקר את השני בחרב שבלשונם, כמו שאומר דוד המלך, ולשונם חרב חדה. ואז מה? פרעה הגביר את השיעבוד על עם ישראל. איך קורא לזה דתן? קורא לזה מה? ירא השם וישפוט אשר הבסתם את רכינו, לתת, לעשות מה? בעיני פרעה ובעיני עבדיו, לתת חרב בידם להורגנו. אחרי שעם ישראל עשה תשובה, ולא היה בהם דתורין ומספרי לשון הרע, לקח הקדוש ברוך הוא את אותו חרב, והיכה את המצרים במכת בכורות. עד כאן הדברים
שאומר הספר בים דרך בהגדה של פסח שלו דברים נפלאים ביותר. בא הארי הקדוש ומוסיף על זה כמה וכמה דברים. אומר הארי הקדוש בספר הליקוטים שלו פרשת שמות, שמה שירדנו למצרים ירדנו לפרה. פרעה לא הלכנו, יחדנו ללכת לאסד, גם לסוריה, ויחדנו ללכת גם ליבנון, מי זה שם אני לא יודע, כל חמש דקות מתחלף שם מישהו. הלכנו לירדן, יש שם חוסן, בסדר, יש מקום, מה פתאום הלכנו למצרים? כותב הארי הקדוש כמצרים, השם שלו הוא פרה, זה השם שלו, פרעה הוא פרה, ויות והפה שלו היה רע, לכן ירדנו ממצרים למצרים, כדי שנלמד לתקן את הלשון שלנו. ולכן אומר הקדוש, שיצאנו ממצרים, היינו פסח, הפה שלנו כבר היה מתוקן. ולא בכדי כותב הארי הקדוש, משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון. למה? כי להותת לעם ישראל שהם צריכים לתקן את הפה שלהם, בשהותם בגלות מצרים. אלה הדברים שכותב הארי הקדוש. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אחרי שעם ישראל ירד למצרים לתקן את חטאי הלשון, וחז"ל הקדושים מעידים במדרש רבה ויקרא רבה שעם ישראל תיקן את חטאי הלשון, ואף אחד לא ישין על חברו, כאשר משה רבינו אמר להם, ושאלו איש את רעהו ואישם את רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, וסוד זה היה בידם 12 חודש, אומר המדרש, ואף אחד לא פתח את הפה, ואף אחד לא אמר שום דבר. בזה שעם ישראל נצר את לשונו, ולא אמר שום דבר, יכלו לצאת מפה רע, יכלו לצאת לפסח. אלה הדברים שכותבים רבותינו בעניין הזה של יציאת מצרים. עם אלה הדברים נעמוד על נקודה נפלאה נוספת. רבותיי, בכל יום אנחנו אומרים 6 סחירות בני עדות אשכנז, 10 סחירות אומרים בני עדות ספרד. אחד מהסחירות שאנחנו מזכירים זה פסוק בספר דברים. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. יפה מאוד. אותו דבר נסתבינו לזכור את חטא העגל. איך כתוב בחטא העגל? זכור אל תשכח את אשר הקצבת את השם אלוקיך. מה המשך? איפה? במדבר. למה לא כתוב בדרך בצאתכם ממצרים? למה לא כתוב בדרך בצאתכם ממצרים? מה היה קודם? מרים הנביאה שדיברה באחיה או חטא העגל? חטא העגל. אז למה אתה לא כותב? זכור אל תשכח את אשר עשה הקצבת את השם אלוקיך במדבר, בדרך בצאתכם ממצרים. מה כתוב אצל מרים? אין מדבר. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאת מצרים. עגל בפרשת כי תישא, מרים הנביאה בספר במדבר. איך אתה נכנס בכלל? איפה החיבור ביניהם? אומרים המפרשים דבר נפלא ביותר. עם ישראל יצא נקי ממצרים מבחינת לשון הרע. יצא נקי ממצרים, אחד לא דיבר לשון הרע ביציאת מצרים. אף אחד לא דיבר, הראשונה שדיברה לשון הרע ביציאת מצרים. מי הייתה? מרים הנביאה. לכן אנחנו מזכירים את זה בכל יום. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. מתי? בדרך בצאתכם ממצרים. מה זה משנה? כיוון שעם ישראל נצר את פיו, נצר את לשונו. ויות ועם ישראל נצר את פיו ואת לשונו, לכן מה? לכן גם אנחנו מזכירים בכל פעם, הראשונה שדיברה, וכמו שהרמב״ם כותב, אין לנו מושג מזה מרים הנביאה. מרים הנביאה ששמרה על אח שלה ודאגה לאח שלה, ועמדה ליד הנילוס ושמרה עליו והצילתו, ובזכותה בכלל משה רבינו נולד. אלמלא שמרים אמרה לאבא שלה, גזירתך קשה משל פרעה, אמרם גירש את אשתו והיה נשאר גרוש. הוא חזר בזכותה של מרים ואמרה לו בנבואה, אמרם, אבא, ראיתי בנבואה שעתיד להיוולל מושיעם של ישראל, וחזר לאשתו ונולד מושיעם של ישראל. עם כל זה כותבים המפרשים לא עזר שום דבר, ומרים הנביאה נענשה כדי ללמד אותנו את חמרת העניין של לשון הרע. אם ככה רבותיי, אחרי שימדנו קצת את היסוד של לשון הרע ופרשת השבוע, אני רוצה ברשותכם לחזור לליל הסדר. ברשותכם, למרות שכבר היום אנחנו כבר בראש חודש אייר, אבל עם כל זה אנחנו עדיין בעניין של ההכנות לפסח שני, אז בעזרת השם עדיין יכולים לדבר על פסח, יסרו חג באבותים, על קרנות המזבח, אנחנו עדיין נמשכים בהשפעה הנפלאה של חג הפסח, והייתי רוצה לעמוד על חידוש נפלא ברשותכם, פלא פלאי פלאות, מה שמצאתי בסייעתא דשמיא, להעביר לכם נקודה יפהפייה שעשינו בליל הסדר, ובואו נלמד אותה בצוותא.
רבותיי, ליל הסדר, כידוע לכולם, נפתח ב-15 שלבים. יש לליל הסדר 15 מדרגות. מתחילים בקדש, אורחס, כרפס, יחס, עד שמגיעים לנרצה יש 15 מדרגות. המדרגות האלה נתונות תחת המספר של 15, כי זה מסמל את עניין הנישואים. המספר 15 מופיע בחז"ל, מסמל את מספר הנישואים. איפה זה מתקשר לנישואים? זה מתקשר לאיש ואישה, זכו שכינה שרויה ביניהם. לאיש יש א' ושין, לאישה יש א' ושין. מה השוני שיש בין איש לאישה? שלאיש יש י' ולאישה יש ה'. אז איזה שם יש ביניהם? שם שנקרא י' ק', זה השם. השם הזה הוא מספר 15, י' זה 10 ו-ה' זה 5, ביחד 15, זה מספר של נישואים. איפה מצאנו? נביא דוגמה נוספת. גמרא בברכות, דף י' אומרת הגמרא. חזקיה המלך עלה את חוליו, מגיע אליו הנביא ישעיהו בן עמוס ואומר לו בדבר השם, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אמר לו, למה? מה קרה? אמר לו, לא הקמת בית. אומר, לא הקמתי בית. ראיתי דנף כי מן היבני דלוי מעלי, ראיתי שיצאו מן הבנים לא טובים, לכן עשיתי את זה. אמר לו, מה זה עסק שלך? מי דמפקדתי, בא אלך למיבד, מה שאתה רשבוך הוא יוצא, הוא יעשה. מה אתה מצווה פרו ורבו? מה אתה נכנס לחשבונות? תעשה מה שאתה מצווה. אמר לו, ככה? בבקשה, תן לי את הבת שלך ואני אתחתן. אומר, לא אתן לך את הבת שלי. אומר, למה לא? כי אני לא רוצה, בת אלמנה. אתה הולך למות, שלחו אותי להכין צבא, הכל בסדר גמור. חז"ל הקדושים אומרים בפרקי דרבי אליעזר, לא היה דבר כזה שאדם הגיע לשערי מוות וחזר משם, חוץ מחזקיה. אחרי זה כבר כן, חזקיה הראשון שהיה עם שתי רגליים למעלה וירד למטה. אומרת התורה, אמר לו, אומרת הגמרא, אמר לו חזקיה המלך, גמרת? אמר לו כן. אמר לו, אין לך מה להגיד, בבקשה, בן עמוס, קלה נבואתך וצא, שכך מקובלני בבית אבי אבא אפילו חרב חדה, מונח על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שנאמר, הן יקטלני לא היחל. כך כתוב, נפלא ביותר. מיד אומרת הגמרא, יהודה עמוד ב', ויאסף חזקיה פניו אל הקיר והתפלל, מלמד שהתפלל מקירות טיבו, ואמר, אנא השם זכור נא את אשר התהלכתי לפניך, וכולי וכולי. והקדוש ברוך הוא שמע לתפילתו, והאריך לו את החיים בכמה? 15 שנה. כמה 15 שנה? מתחתן? 15 שנה. יפה מאוד. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי, מה זה 15? מצאנו שהשם של הנישואים הוא מתחבר למספר 15. יוצא שיש לנו 15 שלבים בליל הסדר, מה עם 15 השלבים? כנגד מה? כנגד שם של חתונה. ולכן אומר הרי הקדוש, לעשות מצע עגולה כמו טבעת נישואים. מצע עגולה. למה? כמו טבעת. כי אנחנו בלילה הזה בחינת אירוסין עם הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, אדם שאוכל מצע לפני שנכנס אל הסדר, כמוהו כמו מה? כמו בעל ארוסתו בבית חמיב, כך אומרת הגמרא. למה? הוא עדיין לא קידש אותה, עדיין לא אמרו שבע ברכות. בליל הסדר, שאנחנו אוכלים מצע עגולה, זה הקידושין, ואחרי זה עושים שבע ברכות. איזה שבע ברכות? תלוי לפי בלדים, לפי שמים, תלוי לפי ליטאים, לפי חסידים, כל אחד ודרכו שלו. יש שבע ברכות לכולם. איפה יש? לשיטת הגאון מווילנה והרמב״ם, מברכים על נטילת ידיים של כרפס. מברכים על נטילת ידיים. ככה פוסק הרמב״ם וככה הגאון מווילנה. אנחנו לא מברכים. בני שפוסק עמו הבית יוסף לא מברך, אלה כן מברכים. אז מה יש לנו? בורא פרי הגפן, מקדש ישראל והזמנים, שהחיינו על נטילת ידיים, בורא פרי האדמה, מתכוונים לפתור את מה? את המרור. אחרי זה יש לך גאל ישראל, ואחרי זה יש לך בורא פרי הגפן לשיטת הרמו, שמברכים על הגפן השני. אז יש לך שבע, אחרי זה יש לך נטילת ידיים, המויצי לחם ואכילה סמסו. אבל מי שלא מברך על נטילת ידיים, וגם לא מברך על הכוס השני, אז מה, איפה יש לו? אז חסרות לו שתי ברכות. נטילת ידיים על המויצי, והמויצי לחם מן הארץ, אז יש לו שבע. אחרי זה אכילה סמסו, זה כבר השמיני, אז יש לנו שמונה ברכות. יפה מאוד. הכל מתחבר לליל החתונה. לכן גם האשכנזים הולכים הכל לבן, כנגד מה? שמלת קלה, ברוך השם, הכל בסדר גמור. רבותיי, קדש יש לנו בכל שבת. כל שבת הבעל חוזר בית הכנסת, עושה קידוש. רק הוא אומר קודם כל שלום עליכם, אחרי זה יש את חיל מנצה, ואחרי שהוא גומר את הכל, עושה קידוש, ברוך השם. אורחס, גם יש לנו כל שבת, אין לנו חידוש.
אלא מה? שכל שבת אנחנו עושים מורחש, ואחרי זה עושים המוציא, כאן עושים נטילת ידיים, על דבר שטיבולו במשקה, ומטבילים חתיכה קרפס במי מלח. זה שינוי ראשון שאנחנו עושים בלילה הזה. מה זה קרפס במי מלח? אז בני עדות ספרד שמים סלרי, בני עדות אשכנז, תפוחי אדמה, מלפפון, צנון, שמים כל דבר שאתה רוצה, מטבילים אותו ואוכלים אותו עם מי מלח. יפה מאוד. עד כאן הדברים. רבותיי, בשביל מה עושים את זה? בשביל מה עושים את זה? כדי שישאלו התינוקות. כך כתוב. והילד, מה שנקרא, מיד קולה. מה הוא אומר? שבכל הלילות אין אנו מטבילים, אפילו פעם אחת, הלילה הזה. א' כל, הילד כבר היה בשנה שעברה. הוא יודע שמטבילים שתי פעמים. אם עוד עולה חדש, הוא עוד לא יודע מה יהיה בהמשך. אבל בכל אופן, הוא יודע שמה? יש כאן שינוי. מה זה שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת? לא מטבילים אפילו פעם אחת? ברוך השם, לשותינו הצדקניות מכינות לנו איך שאנחנו נותנים ידיים, יוצא החוצה מהמטבח משלחת של 18 צלחות. טחינה וחומוס ומטבוחה וחצילים ומיונד וחריימה ומלפפונים ועגבניות ובצל ועגבניות חרי וערבי וטורקי ורומני. ברוך השם, 18 צלחות! והקמצנים מוציאים סלט חי. זהו. חי, אבל משקול בתוך הסלט. הם לא מוציאים הרבה. נו, רבותיי, אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, קונים חלה שלמה של ויז'ניץ. ברוך השם, עד שאתה לא עושה שלא נשאר מזה פירור, אתה לא עובר למנה הבאה. נכון? ברוך השם, חלה טריה עם כל המטעמים האלה, בסייעתא דשמיא, יוצרים עצב. ליל שבת, עמי חי. יפה מאוד. אז מה זה אין אנחנו מטבילים אפילו פעם אחת? מה התשובה? אנחנו לא מטבילים פעם אחת לפני המויצי. אחרי שאתה אומר המויצי, אז מטבילים הכל. כאן אתה מטביל לפני המויצי. זה חידוש גדול. יפה מאוד. למה עושים את זה? כדי שישאלו התינוקות. הילדים שואלים שבכל הלילות אינם מטבילים אפילו פעם אחת. רבותיי, אני רוצה לומר לכם דבר אחד. אפיקומן. חוטפים אפיקומן. עשית יחס? חוטפים אפיקומן. בשביל מה זה? בשביל מה זה? התינוקות. שישמור אותם מרים. תחביא את האפיקומן, תקבל מתנה, תקבל זה, נקנה לך פליימוביל, נקנה לך דוס, ינס, נקנה לך כל אחד לפי הגיל שלו, ואתה שומר אותם במתח, וברוך השם, יש מצב, ברוך השם, הם כן הם נרדמים, ואז אתה, מה שנקרא, נשארת עם הפליימוביל ובלי אפיקומן. עד של הדעת, מה שנקרא, לעקוב אחריהם איפה הם שמים את זה, שלא יברחו לך עם אפיקומן. טוב, בסייעתא דשמיא. אחרי שגמרנו את זה, חטפו אפיקומן. אני רוצה להתקן אתכם בכמה מנהגים. ברוך השם, יש פה משפחה מעורבת אנחנו. מה יש לנו? אני רוצה להתקן אתכם שהמרוקאים והטוניסאים לוקחים את הצלחת של ליל הסדר ומעבירים אותה על הראש של כל המסובים. ואומרים, בבהילו יצאנו ממצרים. מעבירים את הצלחת, אם בעזרת השם יזמינו אתכם מרוקאים להתארח בפסח. אם אתם רואים צלחת, הולכת אליכם, אל תעשו ככה. הוא דבר, תדעו, לוקחים את הצלחת, מסובבים על הראש ואומרים, בבהילו, יצאנו ממצרים. יפה מאוד. בשביל מה עושים את זה? זכר לענני כבוד. כל התשובות נכונות. התשובה המקורית היא, כדי שהילדים ישאלו שאלות. אבא, תמיד אתה מסובב את הראש לכולם. מה קרה עכשיו? כולם מסובבים לך צלחות. ישאלו שאלות. ואז הוא אומר, חכה רגע, אני אסביר לך. יפה מאוד. אם אתם מוזמנים למרוקאים, תדעו זה אתם הולכים לעבור. אצל אשכנזים אין את זה, אם אשכנזי יוזמין אתכם, אל תחכו לצלחות, הם לא מזיזים כלום. שום דבר. הם לוקחים את המצה, שמים על הגב, ואומרים ככה יצאנו ממצרים. יפה מאוד, זה הכל. הבוחרים מרימים שלוש מצות באוויר, ועוברים עם שלוש מצות על אחמניה. בסדר גמור. אני רוצה לגלות לכם, אם תהיו מוזמנים פעם לפרסים, יזמינו אתכם פרסים בליל הסדר, פתאום תראו באמצע הסדר מוציאים כלי נשק. יוצאים החוצה בצלים ובשעת חירום גם לוף. כאלה ארוכים, לא של חסלת, כי הם חותכים את העלים. ארוכים כאלה. על כל דיינו מכניסים אחד לשני. דיינו טרח, דיינו טרח, ככה הם מכניסים אחד לשני. מה זה? זכר לשוטים. השוט שיקו המצרים את עם ישראל במצרים, לוקחים בצל ירוק, טח! אני לא נכנס למסגרת חיסולי חשבונות. לא.
תשאירו את זה למועד אחר. אבל תדעו שזה קיים. אם אתם מוזמנים לפרסים, תתכוננו. אני מכין אתכם שלא טיפלו באוויר. מה זה? כדי שהילד ישאל שאלות. שבכל הלילות אתה מרביץ עם היד. למה הלילה הזה קנית בצל? יופי. זה השאלה. מה פתאום אתה מרביץ עם בצל ירוק? לא חבל? כך חגורה. שאלה פשוטה. למה עושים את זה? למה עושים? כדי להחזיר את הילדים מרים. זה המטרה. מטרה אחת ויחידה. להשאיר את הילדים מרים. זה לילה של ילדים. למה תספר בו שני בינחו, והגעת אותו לבינחו, והיום... זה המטרה. יפה מאוד. גמרנו את המטרה הזאת. אתם רוצים עוד דוגמאות? לא מספיק, לא שתיים, אני חושב. לא יזמינו אתכם יותר. זהו. טוב. רבותיי, התקנתי אתכם מה שעושים. כל המטרה מה? כדי שהילדים ישאלו שאלות. רבותיי, יש לי עצה מאוד פשוטה. למה צריך לאכול קרפס? כדי שהילדים ישאלו שבכל הלילות אין המטבילים אפילו פעם אחת. אל תטביל. עצה נפלאה. האבא יקום, לאחר שהוא גומר לעשות קידוש, יקפוץ שלוש פעמים על המקום. אבא, שבכל הלילות אין אתה קופץ אפילו פעם אחת. מה לילה שלוש פעמים? אגיד לו, אתך כן, אני אסביר לך למה אני קופץ. אז מי שאמר לי, בברסלב זה לא שאלה, הם כל הזמן קופצים. טוב. אז בברסלב נמצא משהו אחר. טוב. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, עושים את כל הפעולות בשביל מה? כדי שהילדים ישאלו שאלות. זה מה שכתוב כאן. אם המטרה כדי שהילדים ישאלו שאלות, למה צריכים לאכול קרפס? יש כל מיני דברים מאוד יפים להעביר את הצלחת על הראש. דבר טוב מאוד. אתה לוקח את כל זה, וחזר הייתי מפרשים שאומרים, כתוב, הסובבה את מזבחך השם, והקערה הזאת, תפילת מזבח, מזבחך, ראשי תיבות, מה? מרור, זרוע, חרוסת, מה יש לנו? ביצה וקרפס. יופי, מזבחך, הסובבה את מזבחך השם, אתה מסובב את המזבח על הראש. חסר פירושים, דברים נפלאים מאוד. יופי, פירוש הדבר, שאם אתה רוצה שילדים ישאלו שאלות, אפשר ליזום שאלות כל מיני, לא צריכים להתחיל עם קרפס. זו השאלה. חוץ מזה, אני רוצה בעזרת השם לעמוד על נקודה נפלאה ביותר כדי להסביר את העניין. ישנו ספר שנקרא בשם ארוגות הבושם. בספר ארוגות הבושם, מי שאין לו אין ארוגות הבושם, הוא יכול למצוא את זה באגדת ברוך יומרו. גם שם זה נמצא, זה יותר קל להשיג מארוגות הבושם. בספר הזה הוא מביא דבר נפלא, מופיע בדרשה לשובבים, כותב ארוגות הבושם. התורה כותבת בפרשת וישב, אומרת התורה, וישב יעקב בארץ מגורי אבי בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה, היה רואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, ועשה לו תונת פסים. יפה מאוד. רבותיי, בשביל מה עשה לו תונת פסים? אם הוא אהב אותו, יכול לקנות לו מנחס חינוך. למה צריך לקנות לו קטונת פסים? לא הבנתי, משמע, אתה אוהב אותו, תן לו קטונת פסים? מה הסיפור? אתה אוהב את הבן שלך, אתה קונה לו משהו חינוכי, מה יש בקטונת פסים? קטונת פסים זה מתנה שאתה נותן לילד שלך? ילד אולי בן 5 אומר, אני אקנה לך עניבה. אבל מה זה קטונת פסים? מה אתה קונה לו קטונת פסים? אומר ארוגות הבושם, רבו ישי, תשמעו דברים נוראים. אומר ארוגות הבושם, הגמורה במסכת שבת, דף י' עמוד ב' אומרת, לעולם על יד יפדן בין הבנים שבגלל שתי סלעים מילד שנתן יעקב ליוסף התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. מה זה? יעקב אבינו נותן ליוסף דבר כדי להביא קינה בין אחים. אומר לנו שלמה המלך במשלי, משלח מדנים בין אחים להביא מחלוקת בין האחים, לכן אתה עושה לו קטונת פסים? איך אפשר להבין דבר כזה? מה התשובה? אומר הספר ארוגות הבושם, חס וחלילה, יעקב אבינו רצה להזיר את יוסף שינצור את לשונו. איך מצווים אותו לשמור על לשונו? איך מצווים אותו? אמר דבר אחד, נעשה לו קטונת פסים. מה זה קטונת פסים? שתי רצועות כאן על קצה הבגד, שתי חתיכות שנעשה מתולעת שנקראת תולעת משי. משי. מה זה התולעת משי? תולעת מיוחדת שמוציאה מהפה של הסיבים, ומזה עושים בגדים למלאכים. גדים למלאכים. הזוהר חלק א' עמוד ק' ע' כותב, אין בריאה בעולם שממנה מפיקים מלבושי כבוד ותפארת מלאכים, כמו מה? כמו התולעת משי. כך ישראל מוציאים בפיהם דברי תורה ותפילה, מהם נהרג לקדוש ברוך הוא לבוש מלכות.
פירוש דבר, כמו בגד היפה שנעשה מתולעי משי, אותו דבר, גם עם ישראל עושה עם הפה שלו מייסר. אומר הספר הרוגות הבוסם, דע לך שיעקב אבינו רצה להטריע בפניו. יוסף יקר שלי, אנא ממך, נצור את פיך. למה? כי הפסוק אומר בספר ישעיהו, אל תראי תולעת יעקב, נמשלו כנסת ישראל לתולעת. מה תולעת אין כוחה אלא בפה, אף ישראל אין כוחם אלא בפה. הפה של האדם מצד אחד יכול להוציא, כמו שאומר הזוהר, דברי תורה ודברי תפילה, ולעשות מזה בגד למלך מלכי המלכים, ומצד שני יכול להיות תולעת רגילה, שאתה מועך אותה באצבע, אבל נכנסת בעץ ארז, מה היא עושה? ממוטטת את עץ הארז. ארז! בארזים! צדיק התמר יפרק כארז בלבנון יסגה. נכנסת התולעת בתוכו, מה היא עושה? מסוגלת למוטט ארזים. אומר יעקב אבינו, יוסף יקר שלי, אבא לי, בוא תשמע. ויבא יוסף את דיבתם ראה אל אביה, מה עשית? באת אליי, אמרת לי, ראיתי אותם אוכלי בבר מן החי. ראיתי אותם קוראים לבני השפחות עבדים. ראיתי אותם מתרועים בבנות הארץ. שאלת אותם? דיברת איתם? למה אתה לא מדבר איתם? אם אתה פוגש מישהו בשתיים בלילה עולה על מרזב, עם כובע גרב וכפפות, מה הוא עושה? מה הוא עושה? גנב, לא? אתה יכול לבוא בבוקר לדף היום מבחמש, להגיד לה שלום. לשכן שלי התחיל עבודה חדשה. התחיל עבודה חדשה, ראיתי אותו על מה. מרזב בשתיים בלילה עם כובע גרב ולום. מה זה? אתה יכול להגיד ברגע אחד, לגמור אותו. אבל אם תתאפק בחמש, ותחכה, הוא מגיע בשש וחצי, תשאל אותו, ינקלה, ראיתי אותך על המחזב בשתיים, הוא אומר, מה? אתמול בשמונה גמרתי מרי, והלכתי הביתה, ראיתי את חילופי המשמרות. היון הלך והיונה הגיע. בלילה דוגרת היונה, ביום דורגר היון. אז אחר, ראיתי את היון הולך והיונה הגיע. אמרתי, או, מצוות שילוח הקהל, זה סגולה לילדים, לשידוכים, זה סגולה, חוץ מהסגולה, זה מצווה. אמרתי, או, לפני שיהיה פה מה, יהיה פה ציפורים, ויהיה פה גוזלים, בואו נתפוס את זה שעות ביצים. לקחתי סולם, עלי, אז למה כובע גרב? הוא אומר, פשוט מאוד, אם אני אעלה עם הזקן הלבן, היא תברח. אם היא תברח, אז מה יהיה? לא עשיתי שילוח הקהל, צריך לדחוף אותה עם היד. אז לכן לבשתי כובע גרב, ככה היא לא רואה, רואה לילה זז. היא לא בורחת, כלומר, יפה מאוד, הגעתי, היא לא ראתה, לקחתי מקל, עשיתי טק, אהבתי אותה. אז למה כפפות? הוא אומר, שלקח את הביצים, לשים בסקית. הוא אומר, למה צריך כפפות בשביל זה? הוא אומר, אני ניגל, אני יודע, אולי יש שם פשפישים. אז שמתי בתוכו, בראבו. הלכת אליו, נגמר הסיפור, נכון? ברגע אחר, קיבלת הסבר, הכל בסדר. אם אתה לא שואל, יש לך שאלות, יש לך שאלות מה התוצאה, אתה מתחיל לדבר. היית שואל אותם, תגידו, אחים, ראיתי אתכם אוכלים עבר מן החי, הורדתם לעז אוזן, והתחלתם לאכול, מה הסיפור? אין ג'אס בסביבה? מה קרה אוזן? מה הסיפור? היית שואל אותם, היית מקבל הסבר. אתה רוצה הסבר, יש חסד לאברהם, הסבא של החידה, מסביר לך בדיוק מה הם עשו, תסתכל במדבים, בפסת הדבר או ברוח המלאכים, תקבל תשובה. נו, אתה לא שואל, בא אליי, אמר, אני רוצה בקשה, רוצה לעצור את זה. איך עוצרים את זה? עשה לו יעקב אינו תמרור, תמרור, להבדיל אלף אלפי הבדלים, מן הקודש ומן החול. ראיתם פעם קופסת סיגריות? מוכרים עכשיו קופסת סיגריות, מה כתוב? האישון מזיק לבריאות. מסוכן? מסוכן לבריאות. פיין, ברוך השם, מסוכן לבריאות. מזיק לריאות, לקבליו, לזה, ברוך השם, יש שם כל מה שאתם רוצים. יפה מאוד. רוצים להטריע, אומר, תיזהר, אתה שותה. אתה אוכל משהו, נכון? היום ברוך השם, על כל מאכל יש לנו עיגולים. מלא סוכר, מלא מלח, מלא שומן, יש מלא עיגולים. מה שיותר עיגולים, יותר טעים. זה מה שבאים להגיד לך, נכון? זה פחות או יותר. מה זה? תיזהר, יש מלח, יש סוכר, יש שומן רבוי, יש שומן שלא רבוי, הכל, קולסטרול, הכל בסדר, הכל נמצא בפתוחו. פירוש דבר, אתה רוצה להטריע, אתה שם עיגולים, יעקב אבינו שם לו עיגול. עיגול, מתחת, מסביב לזה, ואמר, בבקשה, יוסף. תמיד תסתכל על זה, זה נעשה מתולעת משי. משי מוציא מהפה שלו דברים טובים, וידי זה מה? עושים בגדים למלכים. אבל אם אתה תדבר על האחים שלך, תפרק את המשפחה. לכן הוא עשה לו איזה, אלה הדברים. אומר רבנו מנוח על הרמב״ם, רבותיי, למה לוקחים קרפס ושמים במי מלח? מה זה קרפס? זה סלרי? קרפס זה תפוח אדמה? קרפס זה צנון? קרפס זה מלפפון? לא. אתם יודעים מה זה קרפס? קרפס זה בגד!
איפה זה כתוב? מגילת אסתר. חור! קרפס הוא תחלת. הפעם היחידה שמופיע קרפס בתנך, במגילת אסתר. מה חשברוש שם על הספה? בהראותו את עושר כבוד מלכותו. הוא רוצה להראות שהוא עשיר. אז מה הוא עשה? תחלת בבוס. ומה זה קרפס? החשברוש שם על הספות סלרי? תפוחי אדמה, אמר לנו לשבת על זה. מה זה קרפס? קרפס זה בגד שעשוי מתולעי משי, נקרא קרפסים. זה השם שלו. קרפס, קרפסים, זה השם שלו. למה לוקחים קרפס בתחילה ליל הסדר? כי אנחנו רוצים לספר לילדים, אחים יקרים, אנחנו הולכים עכשיו לשבת 5 שעות. מתשע עד 2, מתשע עד 3, מתשע עד 5, עד מתי שאתה רוצה. אתה יודע למה? כי האחים לקחו את הקרפס, את הבגד הזה שנקרא קרפס, זה הבגד של יוסף. איך הוא נקרא קרפס? כי יעקב אבינו עשה לו מה? קטונת פסים. מה המשקל שלה, אומרת הגמרא, לעולם על יד יפדן בין הבנים, שבגלל שתי צלעים מילת, התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. מה זה שתי צלעים מילת? שתי צלעים זה משקל, מילת זה משי. שתי צלעים מילת שהתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. על מה? בגלל מה? האחים קינו בו ועל זה מכרו אותו. לקחו את הקוטונת שלו, התבילו אותה בדם, ואמרו ליעקב אבינו, הקרנה הקטונת במך אם לא, ויקיריה, ויומר קרנון לבניך, היה רע, חלטו. ויפק אותו אביו, לוקחים את אותו קרפס, את אותו בגד, לא משנה אם תיקח סלרי, תפוח אדמה, עושים דבר שמסבירים לילדים, ילדים יקרים, הולכים לשבת עכשיו 6 שעות בליל הסדר. למה? בגלל הקרפס, הבגד הזה, שהיה בו שתי פסים, התבילו אותו בתוך הקוטונת, שמו בדם, ויפק אותו אביו, לוקחים את הבגד, מטבילים אותו במי מלח, כנגד הדמעות של ויפק אותו אביו. זה תחילת הסדר. אם כך, אחרי שהסברנו את תחילת הסדר, נעבור בעזרת השם לסיומו של הסדר. אם כך, רבותיי, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו למצרים. התגלגל הדבר וידעו אבותינו למצרים. מה זה? למה ירדנו למצרים? מצרים נקרא פרה. פרעו נקרא פרה בגלל חטאים של לשון. פרוי נקרא בלשון רבותינו כלב. למה הוא נקרא כלב? למה אתה מבזה את הכלבים? לקרוא אותם על שם פרו. מה זה כלב? אומרים רבותינו, כתוב שכלב אוהב ללקק דם. איפה כלב אוהב ללקק דם? כמו שמצאנו. שאמר אליהו לאחיו, כמו שלקקו הכלבים את הדם של נבות, ככה ינוקו הכלבים את הדם שלך. כלב אוהב ללקק דם. כלב אוהב ללקק דם, פירוש דבר מה? כמו שאדם מדבר לשון הרע, הוא מלקק את הלשון הרע, הוא מוצץ את הדם של השני, כלב אוהב ללקק דם. ויות וכלב אוהב ללקק דם, פרו היה מצורע. כך כתוב בחז"ל, נצטרע. אם הוא נצטרע, מה התיקון של אדם שיש לו צרעת? מה? באו החרטומים שלו ונתנו לו עצה. מצורע, אתה יודע מה עושה? רוחץ בדמם של ילדים. 150 ילדים בבוקר, 150 ילדים בערב. מצורע רוחץ בדם. מצורע זה לשון הרע. כלב שרוחץ בדם זה לשון הרע. אז למה ירדנו למצרים? כי פרעה נקרא כלב, והגמרא בפסחים קי"ח אומרת, כל המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים. אז הושלחנו למצרים אצל כלב. רבותיי, אומר המדרש, בראשית רבה פרשה פ"ד, בשעה שיוסף הגיע אל האחים, אמרו, הקרן, בבקשה, הנה בא על החלומות, על הזה בא, מה נעשה לו? בוא נהרוג אותו, ונאמר, חיה רעה, חלטו. מה הם עשו? תקלו במדרש. שיסו בו כלבים! כך אומר המדרש, שיסו בו כלבים! למה שיסו בו כלבים? אמרו, אם יוסף מדבר, מוציא דיבה על הארץ, אז מה? אם אתה רוצה לבדוק מישהו, אם מספר לשון הרע או לא, איפה בודקים אותו? אצל כלבים. לכן כתוב שהם ניסו לשתות בו את הכלבים. לכן ירדנו איפה? ירדנו אצל מי? אצל כלב, אצל פרו. רבותיי, יוסף הצדיק דיבר לשון הרע, חס וחלילה. ויבא יוסף ודיבתם רע אל אביהם. אבל במקום לשאול אותה מה, הלך ישר לאבא. אם הלך ישר לאבא, יש בזה נקודה. אפי קיים אומר, לא כתוב ויספר, כתוב ויבא, כמו דבד דואר. מה שראה ככה הביא. ברגע שכתוב ויספר, כל אחד מוסיף עוד... לא, ויבא, מה שראה ככה אמר, לא יצפת. אבל עם כל זה, הקדוש ברוך הוא מצא כאן איזושהי נגיעה. איפה מצאנו? הרבה יותר מאוחר, כעבור 250 שנה. כאשר עם ישראל עומד להיכנס לארץ ישראל ושולחים מרגלים למתי
מטה אפרים, הושע בן נון. למטה יוסף, למטה מנשה, גדי בן סוסי. שואל החזקוני, למה נאמר יוסף אצל מנשה, ולא נאמר יוסף אצל אפרים? למטה יוסף, למטה אפרים, הושע בן נון. לא כתוב כך. למטה אפרים, הושע בן נון. למטה יוסף, למטה מנשה, גדי בן סוסי. שואל החזקוני, שואל רבינו בחייה, למה? אומר פשוט מאוד. היות ויוסף הוציא דיבה על האחים, איפה זה בא לידי ביטוי? שגדי בן סוסי הוציא לשון הרע על ארץ ישראל. יוסי אלומה, אפרים לא הוציא דיבה. מי זה היה אפרים? מי זה היה? הושע בן נון, הוא לא הוציא דיבה. אבל אתה מוצא שהתורה מציינת אצל מנשה, שם התורה מציינת, ומנשה הוא זה שהוציא דיבה, סימן שמה? אומר החזקוני, כותב רבינו בחיי, נקודה קטנה, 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 הייתה כאן, איפה היא עושה את זה ביטוי? איפה? למטה יוסף, למטה מנשה, שם היא עושה את החוצה. טוב, לאחר זה סיימנו, אני רוצה בעזרת השם לעבור לסיום ליל הסדר. רבותיי, ליל הסדר מסתיים בפיוט שנקרא חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזי. הפיוט הזה בכל האגדות נמצאות. אשכנזים, ספרדים, תימנים, כל העדות, מרוקאים, פרסים, כולם יש להם את הפיוט הזה. משום מה, הפיוט הזה בכלל נוצד באשכנז. הוא בא מאשכנז, משם הוא הגיע. אבל יש פזמונים שכולם קיבלו אותם. נכון? יש לך לך דודי, שרבי שלמה אלקבץ, כולם שרים. יש לך פיוט שבר יוחאי נמשר את האשריך, רבי שמעון לוי, כולם שרים. בר יוחאי, כולם שרים, גם חד גדיה כולם שרים. לא נודע ממחברו, אנחנו לא יודעים מחיבר אותו, מצאו אותו באשכנז. הבן של הקורבן נתנאל כותב שזה נמצא, כך הוא כותב, זה נמצא בתוך בית מדרשו של רבי לזר מגרמייזה, כך זה נמצא, ולא נודע ממחברו, וקבעו לאומרו בליל שימורים. כך כותב רבי ידיד יוויל בספרו, בהגדה של פסח, שלא מרבה לספר. וכך הוא כותב, פיוט חד גדיה נמצא גנוז בין כותלי בית המדרש בגרמייזה, ולא נודע ממחברו, וקבעו לאומרו בליל שימורים. טוב, אם הוא בבית מדרשו של רבי לזר מגרמייזה, זה כבר מתקופת הראשונים. אבל לא בטוח שזה נמצא בתקופתו של הרוקח. מצאו את זה שם, אבל מי אמר לך את זה בתקופה של הרוקח? יכול להיות 300 שנה אחריו. הפעם הראשונה שמופיע הפיוט הזה באגדות, מה שנמצא בידינו, זה מתת שנת שינון. 430 שנה אחורנית, שם הופיע בהגדה של פסח, הפיוט שנקרא בשם אין ציגלה, כך קוראים לו, אין ציגלה, מה זה אין ציגלה? חד גדיה, זה מופיע ביידיש, אין ציגלה, יפה מאוד, עכשיו זה כתוב בארמית, חד גדיה, טוב, רבותיי, עד כאן על כדברים. הפיוט הזה עורר פולמוס, שנשאל עוד אותה בחידה, מופיע בספרו שוט חיים שאל, חלק א' סימן כ"ח, על מה שהיה אחד מתלוצץ על פיוט חד גדיה, שאומרים בערי אשכנז בליל התקדש חג, הוא פער את פיל, וקם אחד מהחבורה ונידהו. עשה לו נידוי לאותו אחד. ושאלו האם נידו או נידויו נידוי. האם בסדר? הוא נידה אותו. בסדר גמור. והשיב, המתלוצץ על מה שעשו רבבות אלפי ישראל, בערי פולין ואשכנז, ואשר גדולי עולם, אני מכיר לכם חידה, רבי דוד אזולאי, קדושי עליונים לדור ודור וחכמה, ועוד קודם לכן, לא אלמן ישראל, כמה וכמה ראשי ישיבות וגאוני הזמן, השם עליהם יחיו, וכולם אומרים פיוט זה. ונמצא רשע זה מתלוצץ ברבבות ישראל וגדוליהם, אבות בתי הדין וגאוני ארץ, אנושה מכתו, וחייב נידוי. וגם בזמן הזה יש לנדות המבזה תלמידי חכמים אחר מיטתו. וזה מבזה גאוני עולם קדושים אשר בארץ ואשר חיים עד עדנה, השם ישמר ויצלם. ומכל שכן איש זה שפער פיו, שכל האומרים פיוט זה, טיפשים ועוסקים בהבלים, פשיט הטובה שחייב נידוי. אלה דברי החידה בשו"ת תשובה. רבותיי, אני רוצה להביא לכם מתנה נפלאה. כמה פירושים נאמרו על חד גדיה? אינני יודע, אלפים. גאון מבילנה, רבי יונתן אבישית, הבן איש חי, שאלות ותירוצים, כל אחד ודרכו שלו, תאמינו לי, שאם כתוב יכול מראש חודש, רק על הפיוט הזה של חד גדיה, אפשר להתחיל מראש השנה, לא לגמור אותו.
כל כך הרבה פירושים נאמרו, אבל אני רוצה לקחת דבר חידוש. בשם בספר מועדים לשמחה, חלק ב' מאמר י' א', הוא מביא דבר פלא, וראיתי את זה בעוד כמה מקומות, אבל להיות ואותו מצאתי ראשון, אני מציין את זה. בדפוסים ישנים שלפני 400 שנה, יש עוד בית אחד שלא נמצא אצלנו, וחבל. מה מוסיף? חד גדיה, דזה בן אבא בתרי זוזי. זה לכולם יש. מה אצלנו בהגדה, מה השלב הבא? ואתה? שונרה. בהגדות הישונות היה בית נוסף. ואתה אכברה ואחלה לגדיה. דזה בן אבא בתרי זוזי. ואתה שונרה ואכלה לאכברה. דזה בן אבא בתרי זוזי. ואתה כלבה ונשך לשונרה. מה יש לנו עוד? אכבר. אכבר, נכנס אכבר בתוך הפיוט הזה חד גדיה. טוב, רבותיי, פילי פלאות. רבותיי, איפה זה? איפה אכבר? הלכתי לחפש, איפה הוא נעלם אכבר? הלכתי לחפש, ובהתחלה אמרתי, יש מדרש מפורש על אכברים שקשור לפסח. זה דבר שמיד מצאתי. איפה? ילקו שימויני. בשעה שמשה ואהרון באו אל פרעה, משה רבינו בא אל פרעה, כתוב בחז"ל, היו נראים כמו מלאכים, ובאו 400 דובים ואריות למשה רבינו, ופרעה ישב בישיבת קבינט של כל ה-G7, כל המנהיגים היו שם, כולם באו לפרעה, הוא היה נחשב הפוטין של אותם זמנים, כולם באו אליו, ביידן קוקוריקו, אבל פוטין הוא מכושר עוד. בקיצור, באו אליו, וכולם, הוא אכזרי כמוהו, בקיצור, כולם ישבו שם בישיבת קבינט, ודיברו, פתאום נכנסו משה ואהרון, פניהם כמלאכים, אומר המדרש, ואחריהם הולכים 400 אריות ו-400 דובים, כל הפתחים במצרים, כולם הולכים אחריהם. פרעה! הפוטין הגדול, נבהל כל כך ממשה רבינו, מה עשה? ברח. ברח, איפה יכול לברוח? סליחה מכבודכם, הוא נכנס לשירותים. פנה לבית הכיסא. פנה לבית הכיסא, הוא הרי אמר שמה הוא? הוא אלוהים. אין לו בית כיסא שום דבר. הקדוש ברוך הוא שולח את משה, בבקשה, לך אליו המימה. יפה מאוד. ברח לשירותים, והתיישב על הכיסא, שלח לו הקדוש ברוך הוא 12 אכברים, ונשכו אותו. הוא נתן כאלה צעקות, ברח משם כל עוד רוחו בו. פה דובים, פה אכברים. הבחור נכנס לחדר, כן, מה רציתם? אומר, הקדוש ברוך הוא אמר לשלח את עם ישראל. אומר, לא מכיר את השם. לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא אשלח. שואל הספר מגלה צפונות. אומר, מה פתאום? מה פתאום באו אכברים? אומרת הגמרא, אוריות י' ג', שאסור לאכול ממאכל שאכל מנו אכבר. תפוח, שאכבר הכניס לו ביס, אל תאכל. יש כאלה שאומרים, תחתוך מזה את החתיכה, ותשאר תאכל. יש כאלה שאומרים, תזרוק את התפוח. למה? אחד הדברים שקשים לשכחה, אומרת הגמרא, מה? אדם שאוכל מאכל, שאכל מנו אכבר. אומרת הגמרא, מי שאוכל מאכל, שאוכל אכבר. מי שאוכל אכבר, הלכת כמה וכמה. לכן חתולים לא זוכים את הקדוש ברוך הוא בכלל. כך אומרת הגמרא, למה? הם פשוט אוכלים עכברים. עד כאן דברי הגמרא. אומר הספר מגלה צפונות, מה זאת אומרת? לא ידעתי את השם, מה, תשכחת מהקדוש ברוך הוא? כשיוסף בא אליך, מה אמרת לו? אחרי ההודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין אבון וחכם כמוך, פרעה שאמר, לא מכיר את אלוהים, פתאום הוא אומר, אחרי ההודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין אבון וחכם כמוך, פתעתי עם הממונה עלמי, איך הוא אל יוסף, כל מה שאמר לכם תעשו, הכל בסדר גמור. פתאום מה? הבחור קיבל אלצהיימר נעורים. הוא לא זוכר. הוא לא זוכר. לא זכרתי את השם, לא. מי זה תזכיר לי? תזכיר לך? תזכיר לי מי? מה השם שלו? עוד פעם תזכיר לי? בדקתי בפנקס של הפלאפון שלי, הוא לא מופיע. לא מופיע. עשיתי חיפוש, הוא לא מופיע ברשימה. יפה מאוד. אמר קדוש ברוך הוא, אתה יש לך בעיות בזיכרון? בוא נשלח לך חדש. מאלה שעושים בעיות בזיכרון. מי? אכברים. אומר המגלה צפונות, אחר לך 12 אכברים. למה 12? היות והוא פגע ב-12 שבטי ישראל, אחרי שלח לו 12. נו, אז אמרתי, אולי זה אכברה, אולי קשור לעניין הזה. טוב, לא מצאתי מישהו שאומר, חלס, נגמר. רבותיי, הלכתי בערב פסח לחפש את האכבר. הלכתי לחפש את האכבר. מצאתי 3 אכברים. אני נותן לכם עכשיו קטע פשוט מדהים. אני רוצה לשאול אתכם, ציבור יקר, יש פה אנשים מבוגרים שהיו רוצים להגיד על משהו שאסור לאכול אותו. אסור! מה היו אומרים עליו? זה
מה? לא. לא. אני מדבר על איזה בעל חיים הזכירו. מה אומרים? דבר אחר. למה אתה אומר דבר אחר? זה חזיר! נכון? ככה אמרו לנו. מאיפה אני זוכר? הייתי ילד בכיתה. המורה הביא בזוקה. אתם יודעים מה זה בזוקה? בזוקה. אני זוכר את זה כמו היום. תפס נר, הדליק נר, ושם מעל זה את המסטיק, ונזל מזה, נזל מזה, לא יודע מה, זה חומר, אמר, הילדים, אתם רואים? זה חזיר! פעם ראשונה שראיתי חזיר בכיתה, בלייב. חזיר? שומן חזיר. זה חזיר? חזיר? פעם ראשונה. טוב, בקיצור, זה חזיר. נשמע, זה טרייף חזר! נכון, כאמור, זה טרייף חזר, אתם זוכרים את הביטוי הזה. טרייף חזר. יופי. בא רבינו חובת הלבבות, שער הפרישות, פרק ה', כותב רבינו חובת הלבבות. אני מקריא לכם. צריך לברוח מכל הדברים שהלב מחמד אותם, כמו גזל והרייס וכל הדברים שאדם ניתב בהם. הוא מתחבד בקלוין חברוי. האדם שמתכבד בלשון הרע. צריך לברוח מהם. ואדם שנחשף עליהם ועושה את העבירות האלה, הוא כמו אדם שאוכל עכבר, דם ושקץ. לא חזיר, לא שום דבר. אכילת עכבר, דם ושקץ. חובת הלבבות, שער הפרישות. רבותיי, אני מקריא לכם שלב נוסף. רבנו ירוחם ממיר פרשת חוקת. שימו לב. מי שמכיר החפץ חיים שליטה, כותב רבי ירוחם ממיר בספרו, יודע היטב איך היה חפי הדיבור של לשון הרע אצל החפץ חיים, מתועב לפניו עד לזרה. ואומנם, מה זה חידוש כל כך גדול? איש החושב, תשמעו לשון של רבי ירוחם, רבותיי, פלאי פלאות רבי ירוחם. איש החושב, כי יתבונן במעשה זה המכוער, אך שלוקח חברו בפיו, דורכו למרמס, ולא עשו לרסיסים, עד מיצוי כל דמיו, לוקחים בן אדם, שמים אותו על השולחן, אחד אוכל לו את האוזן, והשני אוכל לו את האף, והשישי אוכל לו את הלשון, והרביעי חותך לו את הרגליים, חותכים אותו לפרוצות על השולחן, כל המשפחה יושבת, יש דיון רבתי. אומר רבנו, אומר רבנו רוחם ממיר, אדם שעושה דבר כזה, עלו בכל יבחול, איזה בחילה אתה מקבל מזה. לא פחות בחילה מאכילת עכבר. שוב פעם עכבר. מה קרה להם כולם עכברים? אכילת עכבר. ואני אומר לך, אומר רבי ירוחם, כי מעשה אכילת עכבר הוא תרבותי יותר מדיבור לשון הרע. תאכל עכבר, ברוך השם, תאכל עכבר, יותר טוב מדבר לשון הרע. רבותיי, רבותיי, יש גמרא, הגמרא בסנהדרין, דף ס"ח. אומרת הגמרא, אל תתפלח, לא צריך להיות סיני כדי לאכול. עכברים אוכלים, הסינים חופרים לנו מתחת לאמה רכבת תחתית, וכל הזמן יוצא להם אוכל, ברוך השם. עכבר ראשים בשפע, ושמים אותו על האש ואוכלים. הם אוכלים הכל, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. רבותיי, עכבר, אדמו"ר אומרת במסכת עבודה זרה ס"ח, עכברא דדברא, עולה על שולחן מלכים. עכברים של דברה, עולה על שולחן מלכים. מלכים אוכלים דליקטס, כמו יש לך אופיון, יש לך, כן? יש לך ממולאים של חזה, אוף, ממולא, אותו דבר על שולחן מלכים, עולה עכבר. דברה זה שדה, זה העכבר של ה... זה, משובח יותר, יפה מאוד. מובא בשם הבעל שם טוב, שאמר עכברא דדברא עולה על שולחן מלכים, מן מלכה. רבונון, אומר הבעל שם טוב, לפעמים עכבר לא שנורא עולה על שולחן מלכים. כך הוא כותב. רחמון אליטן, גם צדיקים לפעמים נכשלים בלשון הרע. לא בכדי אומרת הגמרא, מסכת בבא בסרא, הכל באבק לשון הרע. רבותיי, עד כאן נפלא. עוד אחד, עוד עכבר אחד, והגענו לקו הסיום. על שלך הקדוש, בפרשת בו, מדבר על בדיקת ליל הסדר. כמה צריך לבדוק את הבית מחמץ, שלא יהיה מחמץ בפירורים ולא הקיצור, ואתה בודק ועושה, ברוך השם, מה אנחנו עושים הגברים? אנחנו עושים משהו לפסח? קונים נר עם נוצה פה בחוץ עם 4 שקל, עם ניילון של כל חמירה, באים אחרי מהרים,
נותנים ידיים, אומרים את הירצון, כמו דבר השם, גמרנו את הירצון, מדיקים את הנר, אנחנו הולכים לחפש איפה האישה לא נקטע. מה, לא נקטע? נקטע ברוך השם. לא לחפש, בוא נראה, אולי פה, במסילה, אולי בחלון, מחפשים ברוך השם. אנחנו, האישה עובדת כבר מראש חודש שבט מנקה, את הארונות, את התריסים, את המסילות, ואת הבילונות, הכל בכל, ושוטים את כל הצצועים וכל המצעים, והכל שוטים, מתחילים מחדש, הכל נקי, ורק שהם לא משאירים שום פירור, על שום חלון ושום מילון. אתה בא עם הנר, מחזיק ניילון, ומחפש ככה, אישה צדיקה, עוד שמה לך 10 פתיתים, ועוד כותבת לך. איפה היא שמה אותם? שלא יהיה בעיות. אם היא רוצה לשאת תקניות, שניים היא מחביאה שלא תמצא עד עצם היום הזה, וככה היא חוזרת, אתה לא יכול לדבר באמצע, אתה סותם עד 12, אתה לא מדבר, עד שהיא גומרת את כל הקניות בשעה טובה מוצלחת. ברוך השם, מגיע לה, עבדה קשה, צריך אדם לכבד את אשתו ברגל, אומרת הגמרא. יפה מאוד. רבותיי, גמרת לבדוק, יש לך שקית עם 10 פתיתים, אתה מכניס את הפתילות בתוכו, גם פתיתים, גם פתילות, גם את הלולב, גם הדסים, גם ערבות, גם את השקית, גם האתרוג, כולם בשקית אחת, סגרת אותם, מתכוננים למחר בבוקר. מחר בבוקר, שפת חמץ, ברוך השם, שרים מוצלחת. רבותיי, אנחנו הגברים, כמעט לא עושים כלום, קצת קניות אולי, מה אנחנו עושים? בא פעם יהודי אחד, בא לרב שטיינמן, ואמר לו, כבוד הרב, מישהו אמר לי שצריך לבדוק על הרובה, שבין העריכים צריך לעבור בין זה, כי בסלון נופלים פירורים, ואתה דורך עליהם, זה נכנס במקום רובה. זה לא רובה, זה לחמניות. האם צריך לגרד את זה, או מספיק אקונומיקה? אמר לו רב שטיינמן, אם אתה רוצה להחמיר, תבוא עליך ברכה, אבל דבר אחד, אל תסמוך על אשתך, רק אתה תגרד. למה? אחרי זה יושיב אותה עוד שבוע, לגרד, אומר בבקשה תגרד אתה, הכל בסדר גמור, אל תפיל עליה את הגירודים שלך. רבותיי, גמרנו ליל הסדר, הבית נקי, מבריק, מתבשלים במטבח כבר, תבשילים. יפה מאוד. אומר השייח הקדוש, עכשיו תיזהר מאוד. ממה תיזהר? תשמור על הפה שלך. עכשיו הפה שלך נכנס לטווח סיכון. אני מקריא לכם על שייך הקדוש. כותב על שייך, ומכל משמר צריך האיש וישמר, איש צדיק מלקבל לשון הרע, כי כמה פעמים אדם מראה לו את הרע ואבותו תאווה, וכמצר על צרת תאווה זה יביא צייד בפיו למושכו ברשת לשון הרע. כאמרו, צר לי עליך אחי, אבטיחה ואבתך יצקתני, כי הלא ראיתי גבר עמיתך, דיבר שרה עליך, וכזה וכזה דבר, אמר, וישמר פן ואל תלקט במצודתו. והנה כחץ שנון נתקע רכילות בליבו ובשירי בטנו, ותאי לחרפות לו, ותימא כל התארות אשר ניתר בתשובה. כי אבון חמורו, כי אבוי דזורה, וגילו הרייס ושפיכות דומים, ולא ייבצר מאיש צדיק מלקבל כברית כרותה ללשון הרע. ומי לנו גדול מדוד המלך, שקיבל לשון הרע מציבה, קיבל רכילות. על כן יתפלל כל חסיד אל השם, שלא ידבר לשון הרע. למה? הפה שלך כבר נקי, ניקית אותו עם מברשת שיניים, שפטפת, לקחת כסמי שיניים, הכל נקי, עשית עם פה, ברוך השם, הכל מוכן, שפכת את הכל, 10 בבוקר, אתה מוכן עכשיו. אוי ואבוי לך, מישהו מתקשר, אומר, יעקב, תשמע, אתה מתעלף איזה סיפור. הרסת את זה, אתה כל הבית מתחלך. מה הדוגמה שמביא על שייך? אתה רוצה ראיה? כדאית בגמרא פסחים י' היה הבית בדוק, ובא עכבר וכיכר בפיו, כל הבית צריך בדיקה. מי זה עכבר? לשון הרע. אז איך קוראים לשון הרע? עכבר. אומר לנו רבי ירוחם, אתה מדבר לשון הרע, עדיף תאכל עכבר. אומר על שייך, אומר לנו חובת הלבבות, תיזהר מהעריות וגזל וזה, כמור כמה כאכילת עכבר. מה הם עושים עכברים? רבותיי, שימו לב דבר נפלא ביותר. ישנו ספר שנקרא בשם בראשית רבתי. הספר הזה יותר מוכר לנו בשמו רבי משה הדרשן. דרשות רבי משה הדרשן. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם שואלים אתכם איזה בעל חיים מסמל לשון הרע? מה? נחש, מה? אתם עולים חדשים? מה הנחש? מה תחילת פרשת בו? בא הנחש, אומר לחווה, קדוש ברוך הוא אמר לך, מכל עץ הגן נכון תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל. את יודעת למה? כי כל אומן שונא בני אומנותו. זהו. קדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה. מן העץ הזה אכל וברא עולמות. אמר קדוש ברוך הוא, מה? אתה אמרת זה עליי, לשון הרע? אני נותן לך שרת על המקום.
תנחומה, פרשת שבוע, מצורע. אומר הקדוש ברוך הוא לנחש, אתה דיברת ללשון הרע, הרי אני עושה לך צרת. ומסלעים שיש לנחש על הגב, יש לו כתמים. יש אנשים מוכנים לשלם כסף ללכת עם הכתמים האלה בנעליים שלהם. זה הצרת, יש להם בעתיקים, יש להם צרת. מוכנים לשלם כסף עבור הצרת, אז זה הכל מנחש. רבותיי, יוצא שהנחש הוא הסמל. אני רוצה עכשיו לומר לכם מה שהגמרא אומרת, כולם מכירים, תאי נשחת. מה יתרון לבעל הלשון? לעתיד לבוא שואלים החיות את הנחש, אתה דורס ואוכל, זאב תורה ואוכל, אתה מה הנאה יש לך? אומר, מה יתרון לבעל הלשון? אני אין לי הנאה, סתם נוחש. אבל מה יתרון לבעל הלשון? גם אין לו הנאה, והוא עושה את זה. רבותיי, אני רוצה להקריא בפניכם ברשיס רבוסי. ברשיס רבוסי זה מדרש שנקרא של רבי משה הדרשן. אומרת התורה, נוח היה צדיק, נוח איש צדיק תמים. למה צדיק? לפי שהיה עושה צדקות עם כל אלה שהיו בטבע. אני מקריא לכם רבותיי, לאט לאט לקרוא ולשמוע ולהתרגש. אומרו, בתחילה בימי אדם הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הנבראים, היו החתול והעכבר בביתו של אדם הראשון שותפים זה עם זה. החתול והעכבר היו חברים טובים. היום אתה אומר חתול ועכבר, מה זה? האויבים אחד לשני. פעם היו חברים. יום אחד נכנסה תחרות בליבו של העכבר על החתול. והלך אצל אדם הראשון ואמר לו, אדוני, תן לי רשות על החתול להורגו. תן לי רשות, אני הורג אותו. למה? לפי שהוא גנב וקוביוסטוס. גם גנב וגם שודד. אמר לו, מה? אתה אמרת על החתול לשון הרע? בדקת את זה? מה אתה ממציא עליו? אתה אמרת עליו לשון הרע? הועיל וסיפרת עליו לשון הרע? מעתה תהיה לו למאכל. מעכשיו אתה תהיה האוכל שלו. מיד קפץ החתול על העכבר והרגו. יאו. פסק דין עם ביצוע מיידי. לא מחכים רגע. אומר המדרש, כיוון שראו בניו של עכבר ונקבתו כן, הם ראו מה עשו לאבא שלהם, ברחו לסעיפי הערים ולקיקי הסלעים ולחורי עפר. אמרו, עוד לא תהיה פליטה. גמרנו, לפני החתול הבאנו. גמרנו, עכשיו החתול, אנחנו כל הזמן בבריחה. וכשבא נוח והכניסם לטבע, עשו כולם לטבע, שתיים שתיים, יום אחד היה החתול ונקבתו, עומדים זה אצל זו. יפה מאוד. החתול והנקבה עומדים על סיפון האונייה של נוח ומסתכלים סביב סביב. פתאום הם רואים את העכבר ורעייתו. מסתובבים גם הם על הסיפון. אומר החתול לאשתו, זכורני, כשהייתי תינוק, הביא לי אבא ממשפחתו של זה. אני זוכר כשהייתי תינוק, אבא הביא לי מזה לאכול. ואכלתי, והיה מצוין למאכל. שמעי אומר לה, דליקטס אמיתי. אני רוצה לשמח אותך, אני הולך לתפוס אותו. או, הוא חושב, משמח, שנה ראשונה כנראה, ושימח יש אישרי. ואתה ארדוף אחריו, והציגנו, ואוכלנו, תן לי, אני הולך, אתפוס אותו. כיוון ששמע עכבר את הדברים, שמע את זה שהולך להרוג אותו, מה עשה? נס מפניו, ורדף החרדול אחריו, ונעשה לו נס לעכבר. מה קרה? קדוש ברוך הוא רוצה לשמור על כולם, שלא יעלה. נזדמן לו חור אחד ונכנס שם. כתוב במפרשים, העכבר יש לו אחד הניסים שלו, למרות שהוא דובי, אם יש חור קטן, הוא נמתח, קדוש ברוך הוא נותן לו אפשרות להימתח, הוא נהיה כמו כלב נקניק, נכנס ככה, בתוך, נכנס בתוכו, מה שבמקום לעשות טבעת, הוא יודע מיד לייצר, ונכנס פנימה. יפה מאוד. כך היה, ונכנס לתוך החור. הכניס החתול פי בתוך החור, לתפוס אותו. החתול הכניס את תוך הפה בתוך החור, חטב, הוא תפוס אותו שם בתוכו. איך שהוא הכניס את האב בפנים, נשכו העכבר, פק! הכניס לו ביס. ללמדך, אל תדחוף את האף שלך לשום מקום. זה המקור. הכניס לו ביס בתוך האף. יפה מאוד. גם החתול, אמר ככה, הכניס את ידו בתוכו, ותפס את העכבר, או להציע אותו או לא יחד, וקרא לו בציפורנו, בשפתו התחתונה, כחצי זרת. אתה לא כאן, שעשה לו פה. למה, איפה? למה הוא לא פגע בו בגולגולת? איפה הוא פגע בו? בפה. למה הוא פגע בו בפה? סיפר לשון הרע. אחר שעה, אמר העכבר, כנראה כבר החתול, נרגע, חזר בחזרה לכלוב. אחר שנרגע, יצא העכבר מהחור שלו, ובא לנוח. אמר לנוח, נוח,
עשה טובה, עשה עם מצדקה, תראה, קראו לי פה השפע, אני לא יכול לאכול, ואם אני לא יכול אני אמות, אתה צריך לסדר את זה, בבקשה, אתה גם מדה וגם תרם, בבקשה, תעשה תפירות, תקרא מה שקרה לי החתול. אמר לו נוח, אין בעיה, יש לי מחת, אני יכול לעשות לך תפרים, אבל אין לי שערות, אני צריך חוט. אני אומר, איזה חוט להביא לך? אמר לו, החוט הכי טוב לתפור, זה השפם של החתול. בבקשה. לך עכשיו תיכנס לחתול להוריד לו שערה מהשפם. בבקשה. ישב העכבר במערב, הוא מסכן, יש לו פה פצע עם גזה, והוא מחכה שהחתול ירדם, והחתול תופס תנומה, ונרדם, ושניים ככה בולטים החוצה. הגיע בעדינות, תפס שניים החוצה, וברח, כל עוד רוחו בו, ברח, ובא לנוח, אמר נוח, הנה, בבקשה, הכניס את החוט במחת, הביא אותו לצד השני, תפר לו, ואמר, הוצאת תפרים בעוד שבוע. תבוא למרפאה, שבוע הבא, נוריד לך את התפרים. בראבו, זה הסיפור. ולפיכך, אומרים חז"ל, נקרא נוח איש צדיק. למה? הוא גם נתן להם לאכול, גם שירותי רפואה, גם מדה, גם תרם, גם עיני ישועה, כל המחלקות, ברוך השם. עד כאן הדברים שכתוב כאן במדרש, בראשית רבוסי של רב מוישה הדרשן. רבותיי, אז מה זה עכבר? מה זה עכבר? לשון הרע. רבותיי, אם ככה בוא נחזור בחדרה לליל הסדר שנה הבאה, כולם מכניסים את העכבר. שלא תשכחו, נתחיל בחדש. חד גדיה, חד גדיה. בוא, מה קרה? זה זבינה בביטרי זוזי. מה זה, מה קרה? רבותיי, אומר הספר הרוגות הבוסם, אתה יודע מה הסיפור? יש גדי בן 17, גדי גימטריה 17, י' זה 10, ג' ד' 7, ביחד זה 17. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, ואבא שלו רואה שמה? שהוא מדבר. אם הוא מדבר, מה עושים? צריך לדאוג שהוא לא ידבר, אז מה עשה? דזבין אבא בתרי זוזי, אבא עשה לו שתי רצועות, שמה? שתי רצועות של? של תולעי משי, לומר לו מה? תשמור את הפה, כי תולעת יכולה למוטט את המשפחה, ותולעת משי עושים מן הבגד לקדוש ברוך הוא, בבקשה ממך, תשמור על הפה! ואת העכברה הגיעה לשון הרע של יוסף, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, את העכברה, ואחלה לגדיה. הלשון הרע שהוא הוציא על האחים, אומרת הגמרא, התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. על מה? הלשון, אומר משה רבינו, אכן הודע הדבר. עכשיו אני יודע למה ישראל סובל יותר עם קו הלשון. למה? כי יש שם דתורינו, מספרי לשון הרע. אם ככה ירדנו למצרים בגלל מה? חטא הלשון ואת העכברה. מה זה העכברה? זה לשון הרע, כמו שכתוב כאן. ואחלה לגדיה, אכל את הגדי. ואז מה קרה? ואת השונרה, ואחלה לגדיה. מי זה שונרה? אומר הגאון מווילנה, זה האחים. האחים נקראים שונרה. למה? כי הם אכלו, הם אכלו את יוסף, הם אכלו את השונרה. מי נתן להם היתר למכור, על פי מה שכתוב כאן? אדם הראשון אמר למי? אמר לעכבר, אתה אמרת לשון הרע, מעכשיו אני מתיר למי? למי? לחתול לאכול אותך. ואת השונרה, בא החתול ואכל את העכבר. למה? כי ראינו שאדם הראשון, על פי מה שכתוב במדרש בראשית, אדם הראשון התיר לעכבר לאכול את החתול, כי הוא הביא מה? הביא לשון הרע. אז ואת העכברה, ונשך לגדיה, ואת הכלבה, ואת השונרה, ואחלה. מה השלב הבא? ואת הכלבה זה פרוי שנקרא בשם כלב. למה? הוא היה מצורע ורחץ בדם. אז ואת הכלבה ונשך לשונרה, זה פרו שנקרא כלב. ירד לו למצרים על מה? הלבון של לשון הרע. פרוי היה מצורע צרת, מקבלים על לשון הרע. ורחץ בדמם ילדים מבחינת כלב. עם ישראל יצא ממצרים, לא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היו בהם דתורין או מספרי לשון הרע. ואז מה? ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. אלה הדברים שלמדנו כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא בשבוע, שאנחנו נמצאים כבר בשבוע השני של ספירת העומר. תלמידי רבי עקיבא מתו בין פסח לעצרת. למה הם מתו בין פסח לעצרת? משום שלא נהגו כבוד זה בזה. אומרת הגמרא, במה הם מתו? במיטה שנקראת בשם אזכרה. מה זה אזכרה? תופס את האדם בגרון, אומרת הגמרא, 903 בדקי מיטה, אומרת הגמרא בברכות, יש בעולם. קשה שבכולם, אזכרה.
מה זה? תופש את האדם בגרון, שואל את הגמרא, על מה מקבלים מהשכרה? על מה מקבלים? לשון הרע. אומר המהרש"א, יראה לי שתלמידי רבי עקיבא מתו שלא נהגו כבוד זה בזה, למה? דיברו לשון הרע. רבותיי, שמתם לב מתי הם מתו? בין פסח לעצרת. למה בין פסח לעצרת? כמו שמצאנו אצל מרים הנביאה בדרך בצאתכם ממצרים, התביעה הייתה, יצאת ממצרים, אתה נקי בחטא הלשון, אתה הולך לדבר לשון הרע? כך אולי התביעה על תלמידי רבי עקיבא לרום גודלם, לפום דרגתם הגדולה ביותר, באים לרבי עקיבא שאמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, איך אתה יכול לקחת את הפה הקדוש, שאומר לנו הספר מאור ושמש משבוע שעבר, פה שאכל מצות, פה ששתה ארבע כוסות, פה שנתקדש בקדושת סיפור יציאת מצרים, אתה לוקח אותו ומספר לשון הרע? דווקא בתקופה שבין פסח לעצרת, אז אנחנו נתבעים. לא בכדי אומר הספר בית אהרון שיש ספירת העומר, וספרתם לכם, מה? ממחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, תנו לקדוש ברוך הוא את הפה, תנופה, תנו פה לקדוש ברוך הוא. רבותיי, קראתי בשם אמרי חיים מויז'ניץ שאמר, חסל סידור פסח כהלכתו. אמר האדמו"ר, פסח חסל סידור, סידור בגימטריה 270. סידור שכתוב סמך וו דלת ריש 270. 270 זה המילה רע. חסל סידור, אתה רוצה להפסיק עם הרע? פסח כהלכתו, שהפה שלך יהיה כמו שצריך לדבר. הפה שלך יהיה נקי, אם הפה שלך יהיה נקי הכל יסתדר. זה מה שהם למדים אותנו. רבותיי, אין אפשרות, כמו שכותב היערות דבש על הלכות שבת, אין אפשרות לדעת הלכות שבת אם אתה לא לומד אותם. אתה רוצה לדעת לדבר? מדברים, לומדים הלכות לשון הרע של החפץ חיים. החפץ חיים בספרו כותב, אנשים רצים לחפש סגולות ופרנסות, לעשות פרנסה וסגולה, הולכים לרבי הזה וקולים חלת מפתח, ומה שאתם רוצים, מפתח עם רב בריח, בלי רב בריח, כל מה שאתם רוצים בסייעתא דשמיא, מביא סגולות לפרנסה. כותב החפץ חיים, אני מכיר סגולה אחת. אחד ששומר את הפה שלו, יש לו סגולה לפרנסה. למה? כי כתוב בתורה, ארור או מכה רעהו בסתר. ארור מכהו בסתר, אומרת הגמרא במסכת שבועות. ארור יש בו כללה, יש בו נידוי, ולא יצא, אומר, המילה הזאת ארור, כי אם הסכימו ישראל בצירוף הכהנים הלווים. אבל לפני שאמרו ארור, מה? מה אמרו? ברוך. מה ברוך? והסכימו כולם לומר ברוך. ברוך אשר מה? אשר לא מקלל רעהו בסתר, שלא מדבר לשון הרע. ואין לך דבר יותר שמח, מביא ברכה יותר מזה. כותב לחופץ חיים, ויהיו שומעים לדבריי, הייתי מייעץ להם. יותר שישמרו על עצמם בזהירות יתירה מן החטא הזה. הוא פשוט מלעשות בפועל ממש רע לחברו. מעין חמת וגזב לכיוצא בזה. שאז יתברכו נכסיהם יותר מכל הסגולות. כמו שידוע שכל הארורים פתחו בתחילה בברוך. ואמרו ברוך אשר לא יכה את רעהו, וכל ישראל ענו אמן. פירוש הדבר, ללמוד, לדעת, ללחוץ לשון הרע, זה רק אם לומדים חופץ חיים. הקדוש ברוך הוא שלח לנו לפני 100 שנה את החופץ חיים כדי שיוציא לנו ספר. אין לנו בשולחנו עורך הלכות לשון הרע. חופץ חיים הלך ואסף את כל המקורות לשון הרע. מה זה לשון הרע ואיך זה לשון הרע? רבותיי, למדנו מכאן יסוד נפלא. ללמוד הלכות לשון הרע, שתי הלכות ביום. הספר הזה קל, אפשר להבין אותו, אפשר להוריד אותו. אתה לומד את זה בארוחת ערב עם אשתך, אתה לומד את זה עם הילדים. אין ברכה יותר גדולה מזה. רבותיי, אני רוצה לסיים בסייעתא דשמיא. דבר נפלא ששמעתי. היה יהודי אחד שהיה הבית שלו תמיד היה מלא אורחים. מלא אורחים, ברוך השם, אורחים מכל מיני וכל, היה מאכניס אורחים גדול. על השולחן שלו פרסו מפה ליל שבת, מפה גדולה. מה היה כתוב על המפה? על המפה היה כתוב, גדול, הגדולה, גדולה, גדולות. זהו. ככה כתוב על המפה. כל אורח שנכנס אומר, אולי צריך לשיר לו, הוא גדול, הוא גדול. אולי הוא אוהב את השירים האלה, משהו, גדולה, אני יודע, לשיר לו משהו. משהו, שמח אותו. קיצר, נטלו ידיים, מתחילים לאכול, אז אחד דופק את השני, מה זה? לא יודע. אומר, תשאל אותו, אומר, תשאל אותה. סליחה, כבוד הרב, מה זה? אדוני, בשביל מה יש לך קודקוד? תחשוב. אומר, תשאל אתה. הרב, מה זה? אומר, שמעת, אמרתי לו, קודקוד. טוב.
החבר'ה יושבים, נשמע קודקוד, מה יש לעשות? בואו נתחיל לבדוק איפה יש לנו בכל התנ"ך גדול, הגדולה, הגדולה, הגדולות. המאור הגדול למשלת היום. אבל לא כתוב הגדול. כתוב גדול, הגדולה, גדולה, גדולות. יפה מאוד. שם הגדולה לאה. אופו, חסים, מתנו שם הגדולה לאה. בראבו. יופי, יש הגדולה לאה. אולי בעלת הבית לאה פה? מה זה לאה? לא. קיצור, התחילו ארוחת ערב בשמונה, 11 בלילה, כבר הגישו הכל, לפתן, לא מצאו נדה. אבל מה? שלוש שעות כולם חיפשו גדול, גדולה, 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 גדולות, חיפשו ימינה, שמאלה, הביאו מכל התנ"ך. עשו ברכת המזון, הלכו לפני שהולכים עם סליחה בעל הבית. אפשר לשאול, מה זה? וכן. כתוב בגמרא בערכין, אדם שבעבר לשון הרע, עובר על עבודה זרה, גילו הרע יש סיחוס דומים. כך אומרת הגמרא. אדם מלבר לשון הרע כמוהו, עבודה זרה, גילו השקולה לשון הרע, כנגד עבודה זרה, גילו הרע יש סיחוס דומים. אומרת הגמרא, מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, כאשר קין הרג את הבל, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? גדול עווני מנשוא. כאשר אשת פוטיפר באה לפתות את יוסף הצדיק, מה הוא אומר לה? איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים? כאשר משה רבינו מנסה לבקש מהקדוש ברוך הוא לסלוח לעם ישראל על חטא העגל, מה כתוב? אנא! חטאה, מה זה חטאה? גדולה. אומר הירושלמי במסכת פיה, גדול נאמר בשפיכות דמים, הגדול לו בגדילה הרייס, גדול לו בעגל. אבל מה נאמר לנו על לשון הרע? יחרט השם שפת חלקות, לשון מדברת גדולות. לא גדול, לא הגדולה, לא גדולה, גדולות. ללמדך ששקול לשון הרע כנגד ג' עבירות חמורות. בוא רבותיי, ימי ספירת העומר, מכינים את עצמנו לקבלת התורה, בואו נשמור על פה נקי, פה קדוש, פה שמדבר אך ורק דברי תורה, פה שמדבר דברי תורה. למדנו מכאן יסוד נפלא. ראש חודש אייר היום, יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה, לטובה ונברכה, לששון ולשמחה, לשועה ולנחמה, לפרנסה ולכלכלה, שנזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.